מה לדעתך הטעות הכלכלית הכי גדולה שישראלי הממוצע עושה? אני חושב שהטעות הגדולה היא שהם כל הזמן משחקים עם הכסף ומלווים כסף שאין להם. אני מאוד דוגל בשיטה של לחיות ממה שיש, והייתי סטודנט הרבה שנים, ואחרי זה היו לי כמה חברות, ותמיד חייתי עם מה שיש, ולא ניסיתי לקפוץ מעל. והייתי בלי כלום, ולא הייתי צריך להלוות כספים. עכשיו, אני לא אומר שככה כולם צריכים לחיות, אבל אני חושב שהטעות הזאת של להלוות כסף, ואז לשלם את הריבית, זה מאוד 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 שם אותך למטה בכלוב, שאני ניסיתי לא להיכנס אליו. מדהים ומרתק, אני אשמח שנצלול לזה עוד יותר. בוא נגיד רק במילה למי שאולי לא מכיר, אתה אלון גונן, מייסד פלוס 500. היא לא נמכרה במיליארדים, היא פשוט נסחרת בבורסה. שווי 3 מיליארד עכשיו למעלה, והיא עשתה בשנת 2018, אני חושב, בשנת 2020 היא עשתה $500 מיליון רווח נקי, אחרי מס. אתה יכול לחשב כמה היא שילמה פה לישראל, שיבנו איתם פה טנקים, בתי ספר, מטוסי קרב. עד היום, המנגנון שאני עזבתי אותו היה מושלם, וראיתי זה, כמובן שהייתי יכול להמשיך לשפר אותו, אבל החלטתי לשפר דברים אחרים. שיפרתי בעיקר את הכיס שלי גם, ואז עזבתי. אז המנגנון המושלם הזה עדיין עובד, היא עדיין חברה קיימת. ואגב, אין לי שם כלום, אין לי יותר מניות, מכרתי הכל. זהו, מדהים. זה חלק חשוב, אנשים באמת מפספסים את החלק הזה כששומעים על סיפורים כאלה, כמו שלך. ואני הייתי שמח שתסביר קצת יותר, כי גם שמעתי אותך אומר בעבר שבעצם דירות ולקנות דירה זה עלול להיות כלוב בטון בשווי מיליוני שקלים. האם בעצם אתה מדבר גם על דברים בסגנון הזה? אפילו משכנתה, הלוואות מכל הסוגים הם לדעתך טעות. אני לא יכול להגיד לכולם איך לחיות. אני בחיים האישים שלי, חייתי ממה שיש בלי הלוואות, ולפעמים זה אמר, דירת חדר שהבעל בית מציק לי בחלון ודופק לי כל יום בחלון, זה די שיגע אותי, וזה היה בלי אוויר יותר מדי, אבל, ומשם התקדמתי לאט לאט. אתה אומר לחיות מתחת לאמצעים. לחיות באמצעים, עם אפשרות לחסוך, וכמובן שתמיד הייתה לי אופציה, אתה יודע, לקנות מכוניות יוקרה, לטוס לחו"ל, אבל לא עשיתי את זה הרבה שנים, כדי כן להתנהל כספית. האמת שגם הרגשתי מאוד טוב. אני מאוד לא אוהב להרגיש שאני חייב למישהו משהו. וכשאתה בונה עסק ככה, זה הוא גם נבנה טוב. והיום אני גם בגדול מחנך את הילדים שלי לחיות ממה שיש, כי אני חושב שאין, ההבדל הזה שאנשים אומרים, ככה אתה חי בפרטי וככה אתה בעסקים, אני פחות מאמין בזה. אני חושב שזה אותו אדם בבית, בעסק, ויכול להיות גם בצבא. ואני בתור ילד, גם כשהייתי קטן, תמיד אמרתי, באיזה צד אני רוצה להיות? איפה כדאי לי להיות? באיזה צד של המשוואה אני הייתי רוצה להיות? ואני חושב שקונספטואלית תהיה בצד שמלווה, ולא בצד שלווה. ואם אתה, ותמיד זה רדף אחריי, ראיתי עכשיו, לא מזמן, הייתה בנטפליקס, היה תוכנית של פאוול, סיימון פאוול, קוראים לו סיימון פאוול, שהוא עושה את התוכנית הזאת של למצוא זמרים מתחילים, והוא רוצה להקים להקת בנים. עכשיו ראיתי את זה בבוקר, 2 פרקים מהר כזה, 5 דקות בפאסט פורוד, כי אני כבר קשה לראות את הסדרות האלה, ומה שעבר לי בראש, שלהיות אחד מהאלפים שרוצה להיות בלהקת בנים, הרבה יותר משתלם להיות אחד שבונה להקת בנים. חד משמעית, כן. אז הוא מוצא את ה1 למיליון, והוא בעצמו לא 1 למיליון, הוא פשוט 1 ל100 באנגליה שבכלל הקים להקות בנים. וזה גם בצד של לווה ולווים. אני תמיד אומר, אני רוצה להיות בצד שמלווה כסף, לא בצד של לווה כסף. עכשיו, איך לעשות את זה? אני חושב שהרבה אנשים לא עושים את זה, כי יש להם כל מיני חסמים. אני חייב לגור בתל אביב, אני חייב לגור בדירה, זה אין, כשבסוף אתה שומע את הבן אדם אומר משהו, ואני מאוד מקשיב לאנשים, יש לי נטייה מוזרה כזאת, אז אתה שומע שם את זה לא נכון, זה לא נכון, זה אתה כן לא יכול, זה נכון, וכשאתה בונה את החיים שלך בצורה אחרת, יכול להיות שאתה יכול לבנות אותם בצורה שאתה לא צריך הלוואות. וואו, מרתק. אוקיי, אז אני אשמח גם, יש לנו עוד הרבה באמת על מה לדבר בהקשר של השיעורים שאתה, שנצליח להוציא פה מהשיחה ממך. אני מקווה שנגיע לכמה שיותר, אבל אני רוצה רגע להחזיר אותך לסיפור שלך. באיזה גיל בעצם ראית הצלחה ראשונה בתחום הכלכלי שלך, של החיים שלך? התחום שראיתי הצלחה זה, הייתי צלם וידאו באירועים בגיל 13,
משהו כזה. מצלמת, סרטת וידאו היינו, אז לא היו הרבה, וראיתי שאני עושה אירועים בכיף, מקבל עליהם כסף, לא עורך אחרי זה את הסרט, פשוט נותן להם אחרי זה את הסרט וידאו, מקבל כסף וגם אוכל באירוע. זה היה מדהים מבחינתי, והרגשתי שאפשר לעשות הכל, כי הילדים לא עשו את זה, ואמרתי, וואלה, אפשר לעשות את זה, וראיתי את זה עובד. אבל בעצם כבר אז אתה היית עם אותה נטייה שהובילה אותך גם בסופו של דבר לקבלת החלטות בדרך למיליארד? אני בחשיבה, אי אפשר לשים אותי בכלוב מחשבתי, וגם מגיל מאוד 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 צעיר, הכלוב המחשבתי הזה לא היה קיים מבחינתי. כשראיתי אנשים מוצלחים, או אנשים פחות מוצלחים, או כל מיני מבוגרים, או בעלי סמכות, אומרים לי כל מיני דברים, תמיד פיקפקתי, תמיד כאילו, זה גם לי כזה צחוק, גם בצבא, שאתה תסתסחים וכל מיני דברים, אני כאילו תמיד התפוצצתי מצחוק, זה הצחיק אותי. אז תכונה שמשותפת להרבה אנשים מאוד מצליחים. אני לא יודע אם זה פשוט חופש מחשבתי שהוא גורם לך להבין של איפה שהם רוצים אותי, זה לא איפה שאני רוצה להיות. ואני חושב שאתה מגיע לנקודה הזאת, כל ילד, כל מבוגר, גם אם אתה סבא, גם אם אתה סבתא, לא משנה איפה אתה, יש למישהו הרבה פעמים אינטרס שהוא לא האינטרס שלך. האינטרס שלי זה להיות חופשי, ויכול להיות שהאינטרס של מישהו זה שאני אעבוד במקדונלדס, אבל לי לא מתאים לעבוד במקדונלדס. ואני חושב שהחופש המחשבתי הזה, הוא מוביל אותך לדברים מטורפים, וככה עשיתי את כל החברות, ככה אני עם השותפים שלי היום. זה מה שאני עושה ברשתות היום, זה מה שאני חושב שישראל אפשר לעשות פה בארץ, את הדברים האלה. כשמוציאים אותך מאיפה שהם רוצים אותך, כי מישהו רוצה אותך איפשהו, בדרך כלל. לגמרי. כשאתה הופך המבורגרים במקדונלד, יש שם איזה מנהל משמרת שרוצה אותך שם, ויש איזה מנהל סניף, ויש מנהל רשת, ויש מנכ"ל. עכשיו, אני חושב ברמה של, בקטע שלך, אני שואל את עצמי, אתה רוצה להיות פה? זה טוב לך? מה אתה מרוויח מזה? וואו, כן, אתה נוגע פה במשהו שמעניין אותי אם הרבה אנשים יוכלו להזדהות איתו, כי באמת רוב האנשים נמצאים במקומות שבהם מחליטים בשבילם, ואולי אנשים רוצים קצת להיות במקום הזה. אתה חושב שזה משהו שאפשר ללמוד לפתח? קודם כל, אני לא חושב שכולם צריכים לפתח את חופש המחשבתי הזה? התפרעות הזאת הייתי קורא לה. אני כן רואה אותה אצל הילדים שלי קצת, כאילו אני כן חושב שיש שם איזה מרכיב גנטי, אבל יש פה גם מרכיב משפחתי וחינוכי, שההורים שלי תמיד נתנו לי את החופש המחשבתי, ואמרו, אתה יכול לעשות הכל. לא שאלו אותי הרבה פעמים, לא שאלו אותי איפה אני בכלל הרבה פעמים. צבא, לא חוזר לא שואלים, אין יותר מדי שאלות, אין דאגות, אז זה מין חופש כזה מוחלט. וככה אני מגדל את הילדים שלי גם. אתה רוצה לצאת החוצה עם האופניים לים וחבר, סע לים, רק תיזהר לא לטבוע. כן. זה המחשבה. אני לגמרי מבין, זה פשוט משהו שגם, אתה יודע, כשרואים את סטיב ג'ובס מדבר באוניברסיטה מסוימת, זה רוב הפעמים זה דברים שישמעו מאנשים כאלה. נכון, אבל הם לא מתאימים לכל אחד. בדיוק. זה לא, עכשיו, אני חושב שכל אחד צריך פשוט להיות נאמן לעצמו. אני חושב שהנאמנות הזאת לעצמך היא קריטית לגמרי. יש לי פה כמה עניינים ברשותך להעלות, כי גם עולה פה עניין להיות שכיר למול להיות בעל עסק, ותואר למול לא תואר, שזה דיון שאתה, אני יודע, חלק ממנו לגמרי. אמרת שאתה לא רוצה לריב. אני בטח לא אריב. אני רוצה לשמוע את דעתך. לגמרי. אבל אני אשמח שניכנס לדבר הזה. צוחק. אבל משהו שאני ממש רוצה להבין איך עושים פה, כי משהו שאני מוצא, זה שהרבה פעמים האנשים, אתה יודע, כל המיליארדרים הגדולים ביותר, אילון מאסקים ודומייהם, העצות שלהם בנוגע למה לעשות, הרבה פעמים לא מתחברות לאיפה שהם היו כשהם התחילו, אלא עצה מבן אדם במקום שבו הוא נמצא היום, שהוא כבר הצליח מאוד, יכולה לפעמים או להישמע תלושה מהמצב שלי, או פשוט הוא בעצמו לא בהכרח זוכר את המקום שהוא היה בו, מרוב שהוא כבר במקום אחר. אז אני רוצה להבין את הלך המחשבתי שהיה לך, שהוביל אותך להצלחות שלך. אתה מבין? הבנתי, אתה אומר בעצם, היום אני כבר באיזשהו מקום שאולי אני לא בסטייט אוף מיינד שאתה מעוניין בו, שהוא לפני, שאלון לפני, היום אני בן 49, אז נגיד 20, אז לפני 29 שנה. כן. הבנתי. אני איתך, state of mind שעושה את ההבדל, זה ההבנה של התשתית הזאת, המחשבתית, שהרבה פעמים לא מתעסקים בה. אני אתן דוגמה. כשאני הייתי בטכניון, הסלילו לי מסלול לתוך אינטל,
כאילו ממש רכבת, לא כמו הרכבות בשואה, אבל רכבת לתוך אינטל, כן. פתח להם צ'יפים. ואני אומר לעצמי, אין סיכוי בעולם שאני עושה את הדבר הזה. אני לא אהיה עבד שלהם. זה מה שהם רוצים, זה לא מה שמתאים לי, ואז אני מנסה לבנות את העולם מחדש, אוקיי? בנו לי עולם, אמרו לי, כנס לתוך המלונה, ואז אני אומר, אני לא כלב. זה כאילו, אני מקצין, אבל זה הלך מחשבה. אני לא כלב, אני הולך לעשות משהו, אני הולך לתחמן את המערכת, ואני הולך לאגף את כל העשרות שנים האלה של לא לעשות כסף למישהו אחר, ואני אומר, התחום שמעניין אותי זה בעצם תחום של משחקים על כסף, מניות, סחורות, והאיגוף הזה, האיגוף המחשבתי הזה, הוא הצליח. מה עם בעצם... זאת אומרת, דרך מחשבה זה כל הזמן מה היתרון שלי עליהם. עכשיו, כשאתה עם יתרון על מישהו, אתה יכול להכות בו ולהכות בו. עכשיו, זה מה שהטכניון נתן לי. הטכניון נתן לי מתמטיקה, פיזיקה, קצת אולי כימיה. זה נותן יתרון, זה אפילו יתרון שאנשים לא מבינים שיש להם. וכשאתה עובד חיים שלמים עם יתרון, אתה עובד קל. עכשיו, הרבה פעמים, כאילו, אומרים לי פריבילג ברשתות החברתיות, לפעמים בתגובות. עכשיו, זה לא כמחמאה. ברור. אומרים לי, זה לא מחמאה, אבל אני מתרגם את זה בראש, וואלה, השגתי את היתרון. אני עם יתרון. עכשיו, גם ישראל, כשנלחמת מול איראן, ואין לאיראן חיל האוויר, זה יתרון. אז ישראל פריבילגית, או שהיא פשוט ניצחה את המערכה, אתה מבין? לגמרי. וזה ההלך מחשבה, מאז שאני ילד, אני רוצה להשיג יתרון, כי אני להילחם שווים בין שווים, לא כזה כיף, כי אתה הרבה פעמים מפסיד. וואו, אני חשבתי שאתה עומד להגיד שהאנשים שאומרים עליך פריבילג, זה בעצם הלך מחשבתי הפוך לגמרי, שרואה את עצמם כקורבן לנסיבות שלהם, כי אתה בעצם הוצאת את עצמך מתוך בוץ למעשה, גם אם הוא לא באת מעוני קשה, אבל לא באת מאמצעים, יצרת את זה במועדיך. גם. אז אנשים מפספסים את זה, אם הם אומרים לך שאתה פריבילג, אבל הם גם לא נותנים לעצמם את החופש המחשבתי, לחשוב שהם מסוגלים לעשות את זה בעצמם. נכון. ואני מאחל לכל אחד להיות פריבילג, להילחם, וזה לא משנה במה אתה נלחם, או מה אתה מנסה לעשות, או מה את מנסה לעשות. כשאת עושה את זה עם יתרון על אחרים, פשוט הכל הרבה יותר קל. אני ממש רוצה להבין יותר לעומק את היתרון הזה, כי בעצם, האם זה סותר את המונח עבודה קשה, או שזו הגדרה שלך לעבודה קשה בעצם? המונח עבודה קשה הוא לא מוכר לי, כאילו, אני לא יכול להגדיר את עצמי כמישהו שעבד קשה. הדברים שאני עשיתי זה דברים שאני מאוד נהניתי לעשות, כי ראיתי מה קורה בסוף הדרך. ואתה זוכר, שאלת אותי מה הסוד, או מה הנוסחה הזאת, או מה הדבר שגרם לי להצליח בעיני אחרים, אז זה היה לראות רחוק. וכשאני חוזר לדוגמה הזאת, שהיא כזאת קצת לעוסה, ואני עדיין אגיד אותה, כשאתה לומד מתמטיקה ופיזיקה, אתה משפר את עצם המחשבה שלך. המחשבה שלך משתנה לרמה יותר אנליטית, וכשאתה חושב יותר אנליטית, לרוב אתה חושב פשוט יותר נכון. אבל במונח יתרון, אני שמעתי ממך, אולי הבנת ממני את המונח עבודה קשה, כי אתה יודע, העובדים הכי קשים בעולם, אם כך, הם בעצם בסין, שעובדים 18 שעות ביום, אבל אני לא בטוח שזו הגדרה נכונה, אולי אילון מאסק, שבאמת כבר העליתי אותו כמו מקודם, הוא בן אדם שפשוט, יש לו יתרון הכי רב לכל שעה שלו, הוא עושה כ2 מיליארד בשבוע, דולר. זה אומר שיש לו יתרון הכי גדול על שאר השוק, או שאני הבנתי לא נכון את המונח יתרון, אני אשמח שתדייק אותי. יתרון זה כל דבר שיש לך ביד שלאחרים אין. כישורים גם. הכל, כן, גם כישורים, ואם יש לך עוצמה כלכלית, אז אתה מנצל את העוצמה הכלכלית. אם יש לך מיתוג טוב, כמו אילון, הוא מנצג את המיתוג שלו. סליחה, תמשיך. שכחת להגיד לזרור פלאפון. לגמרי, כן. אז אילון מאסק בעצם, מגיל מאוד צעיר, הוא יושב, חושב, ויש לו התמחות בלבנות עסקים, והוא עושה את זה מדהים, ויז'ן מדהים. הוא קרא הרבה ספרים שהוא היה קטן, שהוא למד גם פיזיקה באוניברסיטה. מוח אנליטי חד משמעית. אבל הוא לא נולד, כן יש לו מוח אנליטי, אני חושב שמה שיש לו מעבר, הייתי מגדיר, יש לו, בוא נגיד שהחשיבה שלו טיפה צרה, והתחומי עניין שלו צרים,
אבל זה מייצר לו פוקוס עילאי בדברים שהוא עושה, והוא לומד. אז הוא פחות מתעסק במיליארד, הוא מתעסק בלבנות חברות, טכנולוגיה, ורואים את זה בפעולות שלו, מדהים. פוקוס זה יתרון. פוקוס זה סוג של יתרון, כי אתה מקדיש, אם יש לך סתם 100 שעות שבועיות, ואתה מקדיש את כולן, סתם לחקור גלגל של טסלה, אתה מן הסתם תעשה את זה יותר טוב עם מישהו שמשקיע 50 שעות וב10 דברים. וואו, מדהים. אוקיי, אני רוצה למקד אותנו יותר לדברים האישיים שלך, שאתה מביא, כי אתה בעצם התחלת, אם אני הבנתי נכון את הסיפור, התחלת לשחק עם מניות בגיל צעיר כבר בתיכון, נכון? כן. מה משך אותך לעולם הזה של מניות כבר בגיל כל כך צעיר? קודם כל, אני ראיתי בעיתון את אבא שלי מתסתכל זה הארץ אז, את המניות עולות וירדות, ושאלתי למה כל יום אתה מסתכל מה עולה ומה יורד, ואז הוא הסביר לי, ואז הבנתי, לא צריך לעבוד פה יותר מדי, פשוט שמים כסף על איזה חברה, והיא עולה ויורד, ואתה מרוויח ומפסיד. ואז זה מאוד עניין אותי, התחום הזה, כי פתאום ראיתי משהו שאתה לא צריך לעבוד יותר מדי קשה, להרוויח כסף או להפסיד, וזה, מה קורה שם מאוד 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 עניין אותי, ואז לא הלכתי וישר התנפלתי וקניתי ומכרתי בבורסה, התחלתי לקרוא עיתוני כלכלה. כל בוקר בא עיתון, זה היה מעריב והארץ, היה את העסקים, פשוט לקחתי, שמתי אותם בצד, וקראתי בשקיקה רבה. עד היום אני קורא בעצם כל עיתוני הכלכלה כמעט שיש, גם הוול סטריט ג'ורנל, גם עולמים מאוד... כן, אתה היום בעניינים, איזו מניה, איפה כל דבר נמצא? אני לא כל דבר מעניין אותי, אבל אתה לומד משם, אני חושב שהעיתונים משקפים מאוד טוב את המציאות, כשאתה יודע לברור את מה אתה רוצה לקנות או למכור, וזה עוזר לי מאוד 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 בהחלטות, בלראות את המציאות, וזה נותן יתרון. זאת אומרת, מי שקורא עיתוני כלכלה, יש לו יתרון על מי שלא קורא עיתוני כלכלה. טוב, זה בטוח. ואתה ממליץ לאנשים להיכנס לעולם הזה? לשחק עם כל הדברים האלה במניות אני תמיד ממליץ לאנשים לעשות מה שהם אוהבים ומה שמרגש אותם. זה הכל מתחיל מלהתרגש ולעשות את מה שאתה אוהב, ואם זה גם מתיישב עם ה-view הגדול, אז כן. זאת אומרת, אני ידעתי שבחברות יש כסף גדול, וזה גם ריגש אותי. אז אני לא הלכתי למשהו שאין בו כסף והוא ריגש אותי. כן, ריגשו אותי דברים אחרים. ריגש אותי כדורגל, כן. אבל לא הייתי מספיק טוב, והבנתי שזה 1 ל-1,000 או מיליון לעשות שם משהו, אז השארתי את זה כתחביב. וואו. אז בעצם ששני המסלולים מתמקדים בין מה שמרגש אותך, ויש שם תוחלת סטטיסטית מעניינת, אני חושב שהחיבור הזה מאוד מעניין. זה מזל שמצאת דבר שהוא גם רווחי מאוד, וגם הוא הדבר שבעצם אתה אוהב לעשות? זה לא מרגש, זאת אומרת, אני לא חושב שזה מזל, כי בעצם אני תמיד חיפשתי את שניהם. גם היום שאני מקבל החלטה, אני חושב עליה גם סטטיסטית וגם מה היא נותנת לי. וכשאתה סוג של חיים סטטיסטיים, הרבה פעמים אתה מקבל את ההחלטות הנכונות, ואתה יודע, אני חושב שהחיים בסוף זה אוסף של החלטות שאתה מקבל, ואתה מנסה לצפות את העתיד. אז כשאתה מקבל כל החלטה שאתה מקבל, לא יודע, ביום יש לך 100-200 החלטות, אז כנראה בשנה יש לך 1-2 מאוד מאוד חשובות. סתם, להתחתן, כן, לא. כשאתה מקבל את ההחלטות האלה בצורה יותר נכונה, החיים פשוט נראים הרבה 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 יותר טוב. כי אתה לא חי חיים שמבוססים על מזל ועל היסחפות אחרי הזרם, אלא אתה חי חיים שמבוססים על נתונים. אבל איך מגדירים החלטה נכונה באופן הזה? תלוי בתחום. אבל החלטה נכונה מאוד מאוד צריכה להתבסס גם על נתונים, ואני חושב שהיום הקטע הזה של לקבל החלטות על סמך נתונים, היא מאוד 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 מושקטת ומאוד מאוד, כן, נסתרת, ואני חושב שזה מדהים לנהל חיים אישיים, לנהל עסק בטוח, על פי נתונים. מעניין אותי מה אתה חושב שאנשים עושים הפוך מזה, זאת אומרת, מסתמכים על הרגשות שלהם? כאילו, מה עושים אם לא על נתונים? אתן לך דוגמה, בעצם תיקח 1,000 פילוסופים, תן להם 1,000 שנים, הם לא יצליחו להבין איך האטום בנוי מפרוטון וניוטרון, והם לא יצליחו להבין את זה. תיקח מדען אחד, שיתבסס על מידע שהוא מקבל מניסויים, הוא ידע להגיד לך, יש שם ניוטרון, ויש שם גם מיון, לפעמים מתפרקים, ויש לך קוואק, וההבנה הזאת
שאחד עם נתונים עושה עבודה יותר טובה ב1,000 שנה, זה הבנה מפצחת קירות, מפצחת מדינות, עושה דברים מושלמים. מדהים, בהחלט נשמע שאם כולם היו מתנהלים ככה, הדברים היו נראים יותר טוב עבורם. אני יכול להגיד לך מי מתנהל ככה. מי? גוגל. גוגל זה חברה שמתנהלת על פי נתונים. ברור. זה לא... רוברט כאב לו הראש אתמול, והוא היה עצבני, אז הוא אמר, בוא נעשה את יוטיוב קצת אדום, ותורידו... זה... אני לא אגיד, זה 100% נתונים. יש שם אנשים, אבל רואים על כל מה שהם עושים שזה מבוסס נתונים. לגמרי. יוטיוב גם ספציפית, זו דוגמה ממש ממש טובה. יש שם גדילה של 25% בשנה. אני בגלל זה מאוד מאוד שמח על המקום שאני תופס פה. אבל אני רוצה לשאול אותך על החברה, על פלוס 500. אם אתה יכול לספר קצת יותר למי שאולי לא מכיר, מי שלא שמע, מה בעצם הסיפור של הקמת החברה ולהביא אותה בעצם למצב שהיא הייתה כל כך רווחית? ב-2008 אני חשבתי שזה רעיון מאוד טוב להקים חברת מסחר, היו לי כמה חברים מחברות קודמות, גל ואלעד ועומר ושלומי, והיינו בסוף 6 אנשים, עשינו את פלוס 500, אני שמתי $400,000, היינו מדירה בכרמל, בגודל הזה אגב, זה עלה $500, אני חושב שזאת עולה יותר להזכיר, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל כן. בזמנו בכרמל זה עלה $500, זאת עולה יותר, נכון? יותר, כן. שיפצנו אותה קצת, ושם התחלנו את פלוס 500, זה היה קומה 16, והוויז'ן היה מערכת מסחר עולמית, שייתן לכל בן אדם לסחור על מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, הכי מהיר שהוא רוצה. והקמנו את זה ב7-8 חודשים, אני ועוד 5 מהנדסים, הרוב היו מצטני נשיא, חלק היו מצטני דיקן, אחד לא כלום, אני מצטני דיקן אגב, וזה הלך ממש טוב, איך שעלינו, לקוחות התנפלו, זה היה ב-2008, 2013, הנפקנו אותה ב$200 מיליון, ומאז הכל הסתובב, פשוט הכל עף, השותפים עשו $100 מיליון, לי אין תלונות, כן. אבל מה שחשוב להבין פה, שזה באמת, זו הייתה החברה החמישית שלי. כן. וכל חברה למדתי משהו, והסוד של פלוס 500, אחד הסודות הגדולים, שמ-day one היא הייתה מבוססת על נתונים, כמה עולה לי להביא לקוח, כמה הלקוח הזה יהיה שווה לי. זהו. וואו. וכולם היו מכוונים למטרה הזאת, להביא עוד לקוחות. מדהים. אז כמה שאלות, גם קודם כל 2008. עכשיו, אני רק רוצה להגיד משהו קטן על פלוס 500. אני לא ממליץ לקנות או לא לקנות את המניה, אין לי שום קשר לחברה היום. אני רק אומר את זה היסטורית, מה היה כשאני הייתי שם. ברור, הסתייגות חשובה. כן. אמרת גם אני לא בפנים, אז אין לי... כן, כן. אני רק אומר מה היה כשאני הייתי שם, מספר על הסוד מ-day one, וכולם, מישהו אמר משהו, לדוגמה, בוא נביא מיצי תפוזים למקרר. אז תמיד... השאלה שלי הייתה, איך זה עוזר להביא עוד לקוחות? וואו. משלמים. זה תמיד היה פוקוס על הרעיון, על הכיוון הכללי. וואו. והוא עבד מדהים. זה נשמע כמו תוכנית טובה. כמה שאלות. 2008, זה בעצם בעיצומה של קריסה כלכלית עולמית. זה שיחק תפקיד בתוך ההחלטות, או בתזמון של כל מה שעשית? גם כשאני משקיע בחברות, וגם כשאני עושה דברים בעצמי, אני מתעלם לגמרי ברמת המיקרו. המקרו. לא, המקרו. כן. לא מעניין מה קורה בארץ, לא מעניין מה קורה בארצות הברית, משבר כלכלי, לא מעניין בכלל. שערה בים, לא יודע, לא מעניין. אני יודע שאת מה שאני עושה עכשיו, זה לא יפריע לי לעשות. מה אתה אומר? זה לא יפריע לנו להוציא את החברה, לא יפריע לנו להוציא את המודלים שאנחנו רוצים, ויש לנו תאריך שאנחנו רוצים לצאת, ופשוט יוצאים. וואו. אוספים את הצוות, ומתעלמים לגמרי מהרעשי רקע, וגם כמובן אני שמתי שם את ההשקעה הזאת של $400,000 לבד שם, שהיום היא החזירה, אני חושב, למדינת ישראל ולמשקיעים, סדר גודל של $5-6 מיליארד. מ-$400,000 הקטנים האלה שאני שמתי שם ב-2008, מדינת ישראל והמשקיעים מוציאים $100 מיליון בשנה, מאותה מערכת שהיא עדיין עובדת. וואו. אתה יכול להסביר לי קצת יותר את העניין הזה של ההתעקשות על רווחיות? אתה יודע, זה אחד הדגשים הכי חשובים של כל עצות הקלאסיות של הספרים של הצלחה בתחום של כלכלה. האם זה מניב לי asset או liability כשאני בעצם קונה משהו. אז
מאיפה הבאת את ההתעקשות הזאת, ומוזר לי גם שבאמת רוב האנשים לא עושים את זה. איך אתה מסביר את זה, ואיך אתה תסביר לי גם את ההלך רוח שהיה לך בראש בהתעקשות על זה. כי בעצם ההתעקשות תמיד זה לעבוד עם מה שיש ולעשות את המקסימום. כשאתה מגיע מכלום, ואני הגעתי מכלום, לא היה לי מישהו שנתן לי כספים, עזר לי, תעשה את זה, לא היה לי. ומגיל קטן הייתי עושה דברים בעצמי. אז אני למדתי מגיל צעיר שאתה צריך לבנות את המערכת בעצמך, היא סופר יעילה. אז כל החברות שעשיתי, לא היה לי יותר מדי לאיפה לברוח. אחד מהסודות שלי זה היה שאם אין לי לאיפה ללכת. כאילו, אם החברה לא מצליחה, אכלתי אותה בגדול. burn the boats. בדיוק. אז התחום שמראש בחרתי, זה תחום שהוא חייב להיות רווחי, ואני צריך להיות הכי טוב בעולם כשאני עושה אותו. וואו. זה צריך להיות גם בגרפיקה, זה צריך להיות גם בשם. השם פלוס 500 הוא מאוד מאוד יעיל, כל העולם מבין אותו, הוא קצת אופטימי, וידעתי מראש שאנחנו רוצים לעבוד בכל העולם. מתקשר ל-S&P? ומתקשר טיפה, מזכיר אולי. אז כל פרט, והחוכמה היא לחשוב על הפרטים החשובים. וכשאתה חושב על הפרטים החשובים ואתה מייעל אותם, בגדול אתה טס, וגם כשיש לך צוות, וזה מה שעשה את פלוס 500, זה צוות של מהנדסים, שזה היה שנים של קמים בבוקר, איך משפרים, איך עובדים, איך זה עובד יותר טוב, וכל הזמן נצמדים למספרים. כל הזמן נצמדים למספרים ומבינים מה הצעד הבא שאנחנו רוצים לעשות. זה בעצם התעקשות על המוצר, על הפרודקט שיהיה הכי טוב שאפשר, או שזה בעצם על ה-back office? כאילו, התשתית הארגונית בעצם זה מה שזה, או שזה המוצר עצמו שיהיה הכי יעיל ורווחי? זהו, שזה הכל. זה לא רק אתה צריך, כדי ללכת לכיוון הנכון, אתה גם צריך להסתכל רחוק. ובשלב מאוד מוקדם, גם של פלוס 5, הבנתי שיש טרנד עולמי, שצעירים ואנשים בכלל רוצים מסחר מאוד מאוד מהיר, רוצים לעשות רווח כאן ועכשיו. אז אתה צריך להסתכל מאוד מאוד רחוק, וזו הדוגמה הזאת, כי ידעתי שזה תחום טוב, אבל אתה גם צריך להסתכל מאוד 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 קרוב. איך המערכת מסחר צריכה לעבוד. אנחנו הראשונים שהיינו באייפון, אגב, מערכת מסחר באייפון, היינו הראשונים שהוספנו ביטקוין. זאת אומרת, אותה זהות שלי, שאני לא מפחד לנסות ולהיכשל בחיים הפרטיים, זה היה גם בזהות של פלוס 500 בחברה. כן. אז אנחנו מנסים, אנחנו משפרים. עכשיו, באיזשהו שלב, גם בפלוס 500, אתה הופך מבן אדם שהיה עני, פתאום היה לי כוח כלכלי מטורף, והתעוררתי בוקר אחד, ואני אומר להם, בוא נעשה קמפיין באתלטיקו מדריד, כמה זה? 15 מיליון יורו? יאללה, תעשו את זה. עכשיו, זה מאותו אחד שחסך 20 שקל על פיצה. כן. אתה מבין לגמרי. זה לא קרה ביום אחד, אבל אתה כן מתעורר פתאום, אתה רואה שהיא עוצמות משוגעות. כמה עובדים יש פה? 500 עובדים? מה? איך שומרים על אנושיות בתוך כזה דבר? זה רק חשבתי, זה רק אני עומר ושלום, אני יודע, הולכים לאכול כי באיזשהו שלב ואני חושב על זה, כשאתה מסתכל על העולם, וכשאני רואה אצל נוער ואצל ילדים את הזיק הזה בעיניים, אני חושב שהיה לי אותו. זה עדיין מרגש אותי לראות את הילדים ואת הנוער עם הזיק הזה בעיניים שהם רוצים להצליח, כי הם די שקופים, אבל חלק קטן מהאנשים באיזשהו שלב הם הופכים להיות מנהיגים. זאת אומרת, בלי לשים לב, לא רק מנהיגים, הם הופכים להיות מצליחים כלכלית, מצליחים במה שהם עושים. יש איזשהו פתאום מעבר, אתה יודע, מכזה ברווזון מכוער למלך הג'ונגל, שאתה לא תמיד רואה אותו. עכשיו, השאיפה שלי מעולם לא הייתה להיות מלך הג'ונגל. השאיפה שלי תמיד היה פשוט לשחק. הכל מבחינתי זה היה סוג של משחק, גם היום. סוג של משחק, נהנה, ומנסה לנצח. זה בעצם לבנות משהו? החשיבות של לבנות משהו ממש ממש טוב. היה לך שם, זה נניח באמת, אמרתי סטיב ג'ובס כבר כמה פעמים, אבל הוא נניח אומר שזה אחד הדברים שהכי חשובים לו. הוא רצה פשוט להשאיר משהו מדהים עבור האנושות כביכול. זה משהו שבעצם שיחק שם גם? מה ששיחק בחברות שאני עשיתי, זה פשוט לבנות את עצמי כמה שיותר, ולהגיע לחופש, לא רק כלכלי, חופש מחשבתי, כי זה, מה שמעניין אותי זה חופש. כן. זה אותי אישית. ברור. נשמע לי שכל בן אדם. כן, אבל אצלי זה חלק מהותי של להיות איפה שאני רוצה, לעשות מה שאני רוצה, והדרך היה לעשות את זה היא
כן. אני הבנתי בגיל מאוד צעיר שזה דרך חברות, ובכלל, כל מקום שאתה שם אותי, אני מחפש את היופי ואת המושלמות. עכשיו, לחפש את המושלמות, צריך להיזהר, לא להיכנס שם למשהו חולני. אז כמו כל דבר, יש שם, זה איזון. והאיזון הזה בחיים בין להיות מושלם, לא להיות אובססיבי, לקחת עובדים מאוד מאוד חכמים, אבל שהם מתישהו גם מתנתקים מהמציאות. אז גם כשאתה מחפש עובדים, יש איזה קטע שאנשים מתנתקים מהמציאות, אז אתה צריך אנשים חכמים עד גבול מסוים. וואו. אז האיזון הזה בכל דבר בחיים הוא מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שהיום כשאני הולך ברחובות בישראל, אני אומר, למה זה ככה? למה זה לא יותר טוב? למה אפשר לשפר פה פי מיליארד? למה הם לא עושים את זה? כן. אז זה מין נטייה טבעית כזאת לחפש את היופי בכל דבר, ועד היום אני מחפש את היופי. לחפש את היופי, אבל גם לחפש מה אני יכול לשפר. אז בעצם... זה לא מה אני יכול לשפר. אני לא אומר אני יכול לשפר, אני אומר, אני פשוט אוהב את היופי הזה. כן. דברים שאני רואה אותם כיפים. וגם שלחתי למשרדים של פלוס 500, וראיתי את הלוגו ככה, פלוס 500, זה היה מדהים, היה בזה מין, זה התנגן לי בראש, כאילו, הלוגו כמנגינה יפה כזו. מדהים, אתה תיארת את הצוות בתור אנשים שבעצם כולם היו כאלה מוצלחים, באמת במסלול שבהם הם הגיעו. אני ראיתי אותם כמוצלחים. כן, אבל... אחרים, הם לא היו נראים לאחרים מוצלחים כשאני נפגשתי איתם. אז מה גרם לך לראות אותם ככאלה מוצלחים? מה שגרם לי לראות, אני הסתכלתי על העבר שלהם, וראיתי שהם עשו דברים שקשים לעשייה, כמו להיות ביחידות טובות בצבא, כמו להצליח בטכניון, כמו כל מיני פרויקטים שהם עשו, כמו להיות קצינים. אלעד ועומר ושלומי, אני חושב שגם שמעון, הם היו קצינים. זאת אומרת, זה אני וגל שאנחנו לא קצינים, ועוד 4 קצינים. קצינים. אז כשאתה רואה בן אדם, אז אתה מסמן את הנתונים עליו, כי יש לו נתונים טובים. זה הכל משפך כזה, אתה אומר, רגע, הם מצטיין בריאלי בתיכון, 90% לא, 10% כן, קצין בצבא, 90% לא, בסוף אתה מקבל 1 ל-1,000. ואני כל הזמן מקבל את השאלה, אבל לא כולם יכולים לעשות את הדברים האלה, טכניון, מצטיין בצבא, קצין. אני אומר, נכון, אבל אני כבעל עסק, אני לא רואה את הראייה שלכם, שלא כל אחד יכול. אני רואה את הראייה שאני עושה את המקסימום שהעסק שלי יצליח. אני מנסה לקבל יתרון על עסקים אחרים. וכשכל מחלקה מורכבת ממהנדסים, גם השיווק אגב, וזה היה החדשנות של פלוס 500, המנהל שיווק היה מהנדס, אלעד. כשאתה עושה את הכל עם הסתכלות על נתונים, יש לך יתרון עצום על מי שעושה שיווק, ואומר, תעשו קמפיין בגוגל, תפרסמו שם, בוא נראה מה זה עושה. אין דבר כזה, בוא נראה. לגמרי. אלעד שעשה את השיווק, הוא הסתכל דבר וראה מה זה מביא, מה זה נותן, ועם היתרון הזה ניצחנו חברות ענק. זה מדהים, אני גם רוצה להיכנס לזה עוד ברשותך, אבל יש פה את הקטע גם של בעצם, אתה אומר, מצטיין דיקן, כל הדברים האלה שגם אתה היית בעצמך, אתה מדבר הרבה על עניין התואר שאתה מאוד ממליץ לעשות. אתה חושב שזה בעצם מעיד על משהו בנוגע לבן אדם, אפילו באיזשהו מקום, אם אני מבין נכון. אבל אני מסגיר רגע את השאלה באופן טיפה רחב יותר, כי בעצם אתה מתאר את הצוות ואת איך שבנית אותו, מה אתה, בנוסף לעניין התואר, מה בעצם הדברים שמנבאים הצלחה של אנשים מסוימים בתחום הכלכלי? אתה חושב שזה קשור? קודם כל, ברור שכן. כן. כי אתה בעולם של נתונים. בעולם של נתונים, אני אומר לך, מישהו שיחק בברצלונה, שואל אותך, הוא שחקן כדורגל טוב, מה אתה אומר? בימים אלו לא בהכרח בכלל. יחסית לישראל? כן, כן, ברור. הוא שחקן טוב. כן. אז להגיד תואר בסתם מתמטיקה מאוניברסיטת, בוא נעזוב רגע את הטכניון, מאוניברסיטת תל אביב, לא אומר משהו על הבן אדם, בוא לא נשלה את עצמנו, זה ברור שזה אומר. כשמישהו היה קצין בסיירת מטכ"ל, ברור שזה אומר משהו על הבן אדם. מה זה אומר? זה אומר בחרו אותו למסלול של להיות בסיירת מטכ"ל, הוא עשה, לא יודע מה, 2 מסלול, הוא לא משוגע, כי היו מעיפים אותו משם, זה אומר הרבה. אז וכשאתה חי חיים סטטיסטיים, אם אתה רוצה לכבוש יעד, לך עם אחד מסיירת מטכ"ל, ופחות עם טבח. אין לי שום דבר נגד טבח, אבל ואם אתה רוצה לעשות עוגה, לך עם טבח. אבל, ומה התכונות? זה בעצם עניין העבודת צוות, היכולת להסתדר בצוות? זה בעצם למקסם את ההצלחה של העסק. וכשאתה... היכולת של האדם שהבאת מסיירת מטכ"ל, זה מה שאתה... אני לא הבאתי... לא, לדוגמה, נתת לדוגמה, כן, אבל אתה אומר שזה מעיד שהוא יכול להביא... מה בעצם התכונה? כשאלעד היה עם תואר שני מהנדסת חשמל בהצטיינות, הוא היה קצין בצבא.
והוא עשה איתי עסק לפני זה פלייסטיישן 5. ואז כשהוא בא ככה לפלוס 500, אני חושב שהוא בא לפלוס 500, היה לו 14% לפלוס 500 בהתחלה, משהו כזה. כן, 14 ומשהו. וכשהוא בא לשם, הוא בא בלי שכר, אבל אני ידעתי שעסק לפני זה היה מדהים בפלייסטיישן 5. אני יודע שהוא היה תואר שני בצבא. הוא היה תואר שני והיה קצין מהצבא, והיה מאוד מאוד טוב כקצין בצבא. אני לא יכול ליפול איתו. אין שום סיכוי בעולם, וגם מכיר אותו. אין שום סיכוי בעולם, והוא היה מנהל שיווק של פלוס 500 מ-day one עד 2018-2019 כשדנו, והשיטה שהוא בנה שם ביחד איתי בשיווק, עדיין אני מעריך שהיא היום שם. והסוד הגדול, זה פשוט להתבסס על נתונים. וכדי שאדם ידע להתבסס על נתונים, הוא חייב ללמוד מתמטיקה ופיזיקה וכימיה וביולוגיה ואנגלית, ולא קשור להיוולד טוב בדברים האלו. הוא פשוט צריך ללמוד אותם כדי שהוא יבין, שהמוח שלו יראה נתון, הוא יבין את זה בצורה הנכונה. וואו. אז אתה גם מתאר את האופן שבו כנראה בעלי עסקים, בעלי חברות, מגייסים אנשים, כנראה זה משהו שחשוב להם לראות באמת, את הדברים האלה. ברור. כל דבר שמעיד שיש לך יתרון על אחרים, ואתה בעצם, אני רוצה שאתה תעזור לי לבנות משהו. כל דבר שעוזר לך לעשות את זה, תעשה את זה. כן. וכשאני רואה פה את ישראל, אתה אומר, תאר לך שהדברים היו מדידים במדינה כמו בחברה. זה היה משוגע לגמרי. כאילו, גם היום אנחנו מדינה מופלאה, אתה יודע, עושים נפלאות בהייטק, במלחמות, בנשק. תאר לך שהדברים היו גם מדידים. זה יצר פה מפלצת. לגמרי. זה דברים שמרגשים אותי. לגמרי. לעשות מישראל דבר מושלם. מדהים, ואני אשמח גם אולי להיכנס לזה. אבל אתה בעצם ממליץ לאנשים ללכת לעשות תואר בכל מחיר? זה בעצם משהו חשוב שאתה בעצם אומר שכדאי לעשות. אני לא יודע אם לעשות תואר בכל מחיר זה הדבר הנכון. אני חושב שאני יכול להגיד, לי זה נתן יתרון עצום ללמוד דברים ריאליים. והיום שאני מתעסק בדברים שהם לא תמיד ריאליים, כמו גרפיקה, כמו בריאות, כמו, אתה יודע, חיים, מהות, כל מיני דברים שהם לא קשורים, בסוף, זה הבנה אנליטית. וזה נותן פשוט זווית ראייה אחרת לגמרי על החיים, כשיש לך זווית ראייה ריאלית. כן. ואתה רואה היום את האנשים האלה שכולם מדברים עליהם, הם כולם ריאליים. לא נולדו, למדו. בגוגל ובאפל ובכל חברה שאתה תסתכל היום, אלביט מערכות, הם למדו שם משהו ריאלי. עכשיו, אני לא אומר לא להיות נגן ולא להיות סבאי, אני לא אומר לא. אבל אני אומר, תלמד את התשתית הזאת, כמו שכולם אומרים, תלמד לקרוא, אני אומר, כמו שאתה קורא, אתה צריך גם לדעת לעבוד ריאלית בראש שלך. מוזר לי שאנשים לוקחים את המסר הזה שלך כאיזשהו משהו מטיף או משהו ומתנגדים לו, לא, אני רוצה לעשות משהו אחר. זה פשוט אתה... אני לא אומר לעשות את זה, אני רק אומר, אם אתה רוצה יתרון, אני חושב שזה ייתן לך יתרון. נראה לי. אני ממש לקחתי ככה את הדברים, פשוט אני גם חושב שיש לך עמדה ייחודית שבה רלוונטי מה שאתה חושב ואומר, אז כאילו, קחו, אל תקחו, אבל זה שווה לחשוב על זה. תשמע, שולחים לי הרבה פניות, ומישהי שלחה לי בפייסבוק, הבת שלי מסיימת צבא, אני רוצה לשכנע אותה ללמוד, היא לא רוצה ללמוד. ראיתי שאתה קורא, תמליץ לי על ספר שהיא תקרא, הבת שלה, ואמרתי, אין פאקינג ספר כזה. אין ספר כזה. אין ספר שאומר למה כדאי ללמוד, לא יודע מה, הנדסת חשמל, מדעי המוח, אין. בסוף אמרתי לה פשוט, נתתי לה את הנתונים. אם את בלי תואר הממוצע הוא 10,000 שקל לחודש, עכשיו אל תתפוס אותי על 1,000. אם אתה עם תואר זה 14,000 שקל, ואם אתה עם תואר אנליטי, 30,000 שקל. וזה שלחתי פשוט את הנתונים, תראי את זה לבת שלך. כן. אז אני חושב שזה מטורף, שאין ספר אחד שאומר... בבקשה. לא, אני כבר כתבתי ספר. נכון. לא, אבל זה לגמרי, אני מבין את מה שאתה אומר. אותי, מה שזה זורק וזה כאילו מעניין בתוך הדבר הזה, זה שיש את העניין של בעצם להיות שכיר או להיות בעל עסק. האם זה חשוב לשניהם? כי נשמע, לפי מה שאתה תיארת עכשיו, בעצה שלך גם לאותה ילדה דרך האמא, זה שבתור שכיר אתה תגיע למקומות הרבה יותר גבוהים, עם תואר אנליטי כזה או אחר. אבל, ונשמע לי גם במקביל, שאתה אומר שזה מאוד יעזור לך גם בתור בעל עסק, אבל בכיוון אחר. לגמרי. כן. לגמרי. גם אני הייתי שכיר בחברות ולמדתי שמה לעשות ומה לעשות. זאת אומרת, אם מישהו רוצה לפתח כלי נשק,
זה מין תחביב היום בארץ, אז חד משמעית, לך לאלביט מערכות, לך לרפאל. כן. אבא שלי עבד 25 שנה ברפאל, הוא גם מהנדס מהטכניון, אז כשאתה עובד במקום כשכיר, אתה לומד מלא דברים, ואתה עושה דברים, ואתה רואה באמת תעשייה שלמה של, אתה יודע, דיפנסטק בארץ, כן. כמה היא מתפתחת, יש להם גם את הניסיון שהם רואים, אז לגמרי. פשוט מכל מקום שאתם נמצאים, תלמדו. עכשיו, יש אנשים שזה לא מתאים להם, אז אני לא חושב שכולם צריכים ללכת למסלול הזה, זה אני חושב מאוד חשוב, מאוד קשור לאופי, ומה אתה אוהב, ואיך אתה מתחבר לעצמך, מה אתה רוצה לעשות. ברור. זה ברור, אבל כן לקחת עצה מאדם ממעמדך, נראה לי... אבל אני ברמה הלאומית, אני רואה קריאה כשווה למתמטיקה ופיזיקה היום. בעולם שהיום אנחנו נמצאים בו, שזה עולם מאוד נצלני בהרבה מובנים, ומנצלים אותך, אם אין לך את הידע המתאים, אני הייתי עושה את זה כמקצועות ברמה של ללמוד לקרוא. ברור. כן, אני מבין לגמרי מה שאתה אומר, גם שמעתי אותך מדבר על זה. אני רוצה אבל ברשותך לשאול משהו בנוגע להאם אתה מכיר את אורי לוין, נכון? ווייז. יש לו בעצם ספר שהוא אומר, השם שלו זה משפט שאני שומע בדברים שלך, אני רוצה להבין אם זה מה שאתה חושב עליו, בתור בעצם מקים חברה שגם הנפיק אותה. הוא אומר, focus on the problem, not the solution. זאת אומרת, האם זה הסוד ליצור מוצר ממש ממש מוצלח? להתחיל מתוך בעיה שקיימת בשוק וממנה לבנות? זה לא הייתה הדרך שלי. זה לא? לא. הדרך שלי הייתה לאגף את כל הסיפור הזה של למצוא בעיה, לפתור אותה, וכל מיני סיפורי מייסס כאלה שאני לא חושב שהם תמיד עובדים נכון. אני פשוט ראיתי חברה שעושה משהו דומה, ומאוד מאוד רווחית, ואמרתי לחבר'ה שלי, בואו אנחנו נעשה משהו כזה. ואז הגפתי את כל לחפש בעיה, למצוא בעיה, ואז אתה צריך למצוא מודל עסקי. ראיתי כמה החברה מרוויחה, אמרתי, אני יכול לעשות את אותו דבר הרבה יותר יעיל, ולשפר אותה. כשאתה רואה לדוגמה מה גוגל עשתה עם החיפוש, גוגל לא המציא את החיפוש. נכון. הם לא אמרו, יש בעיה שאנשים לא מוצאים כלום באינטרנט, לא, הם לקחו את יאו או אקסייט, והם שיפרו את החיפוש. לגמרי. אייפון דוגמה גם כן. אז השיטה שלי זה לא מה שמתאים לכל אחד. השיטה שלי זה כבר לאגף את הכל, לראות מי מוצלח ולהעתיק אותו. אבל ואז לעשות את זה יותר טוב? לעשות את זה יותר חכם שמתאים לי מבחינתי, ולנסות לנצח אותם, כן. אני אתן לך דוגמה מהחיים. אני נמצא בבית, אני רואה מישהו עשיר נכנס לבית, ויש לו מכונית יקרה. אני שואל את ההורים, אבא, מה הוא עושה? הוא עורך דין נדל"ן. עורך דין נדל"ן? מה זאת אומרת? זה מה שהוא עושה? כן. זאת אומרת, לבוא משם. איפה יש עשירים? זה מעניין, שמה מעניין. ולא, אני אקח בעיה, אפתור אותה, ואני אהיה משהו גדול. זאת אומרת, אני הייתי הרבה יותר בצניעות. עכשיו, נגיד אם הייתי רוצה למצוא את הדרך של ישראל, אני לא הייתי בא ואומר, אני חושב שזה נכון, ובוא נמציא את זה, אני אומר, לא. בוא נראה רגע מי המדינות המוצלחות, סינגפור, ארצות הברית, בואו ניקח משם מה שעובד, אוסטרליה באיזשהו אופן. כן. בואו ניקח משם הדברים שעובדים. זאת אומרת, גם בפלוס 500, גם במחשבה, גם באישי, אני לא מנסה לעבוד קשה ולפתור בעיות הרבה פעמים, אני פשוט לוקח ומאמץ אליי דברים. כן. קוראים לזה לנחס. ברמה הלאומית, יש מרכיב של הרצון של אנשים לחיות באופן כזה או אחר. משהו שפה נראה לי יותר מעתיקים מדינות דווקא אחרות לגמרי מאלה שאתה נתת. אתה יודע, המילה יפה להעתקה זה השראה. בדיוק. השראה. אז אתה ממליץ גם ברמה עסקית לקחת השראה ברמה... עד משמעית. זה הסיפור של כל החברות שעשיתי. זה לראות חברות אחרות ולשפר. להמציא מודל שעובד, זה מאוד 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 קשה, וזה 1 למיליון, זה להיות מסי. הדרך שלי זה לא היה להיות מסי. וואו. הדרך שלי זה יותר להסתכל על מסי, מה הדברים שהוא עשה, איך הוא גדל, איפה הוא יתאמן, למה הוא יתאמן, באיזה מגרשים הוא יתאמן, וללכת ככה. יש בעצם בתוך הסיפור שאתה סיפרת עם איך שאתה בעצם הקמת את החברה עצמה, והדבר הזה שזיהית שהוא עובד, האם אתה יכול טיפה רק להסביר למה הוא קרץ לך כל כך? זאת אומרת, יש שם, ראית חברה שאתה אמרת שהיא עושה משהו דומה, כן. מה גרם לך להבין שזה הדבר הנכון להעתיק? לקבל השראה, לא להעתיק. לקבל השראה, כן, סליחה. הייתה את חברת IG Market, שראיתי שסוחר שווה שם בערך, חילקתי הכנסות במספר הסוחרים,
וראיתי שסוחר שווה להם $7,000, $6,000. הורדתי תוכנת המשחק, והכרתי כמה תוכנות מסחר, וראיתי מה הם מציעים. אמרתי, את זה אני חושב שאני יודע לעשות. $7,000? סוחר? זה עסק שאני רוצה להיות בו, כי אני ידעתי, נגיד, שבמקומות אחרים, סוחרים או שחקנים לפעמים, אתה יודע, במשחקים $200, $500, כשהיה לי את זה בראש, את $7,000 סוחר, ומביאים אלפי סוחרים, והתבססתי שם על נתונים. פשוט התבסס, זה לא היה דעה שמישהו אמר לי, אני חושב שזאת חברה טובה, אלא זה היה נתונים חדים, שאם הם שקרים, מישהו שם ב-IGI צריך ללכת, זה היה חברה ציבורית, מישהו היה הולך לבית סוהר. אז הבנתי שזה נתונים, וככה אני חי, ככה זה, הפעולות שהיום אני עושה, זה פעולות מבוססות נתונים. אני יכול בבקשה הבהרה? אתה אמרת מקודם משהו שמרתק בעיניי, שאמרת שכאילו, איך שתיארת היתרון, תיארת שיהיה לך ממש ממש קל, זאת אומרת, ברגע שאתה תקים משהו במקום הנכון, עם היתרון הנכון, הדרך תהיה הרבה יותר קלה מאשר במעלה ההר, מה שנקרא. לגמרי. אז איך את זה מזהים באופן נכון? איך אני יודע להיכנס למקומות שבהם היתרון שלי ייתן לי כל כך הרבה תנופה? כי כשהקמנו את פלוס 500, אני כבר באתי מעולם הגיימינג. אני ידעתי מה זה שיווק, ידעתי מה זה גרפיק, ידעתי מה זה לוגו לא טוב, ידעתי מה זה מחלקת שיווק לא טובה, ידעתי מה זה פיתוח לא טוב. כבר ידעתי את כל הדברים, ידעתי מה כן עובד. ידעתי גם שבן אדם צריך skin in the game, שכל העובדים יש להם skin in the game. אז כל העובדים היו עם אחוזים, 8%, 14%, ולי היה את השאר, אנשים 40. אמרת גם ללא שכר. ללא שכר, אז כבר קיבלתי שם יתרון. יתרון אחד, כל העובדים רוצחי על, והם עובדים רק בשביל להצליח. יתרון ראשון, על מיליארד חברות, אז כבר ניצחתי הרבה חברות, כולם במטרה אחת, הכל כבר מאורגן, יש מנהל שיווק, מנהל פיתוח, הכל היה מסודר, זאת אומרת, כשאתה רואה יופי זה סדר בעצם. וכשהעובדים מסודרים והכל בחברה מסודר, אז הכל נראה טוב. עכשיו, אני הייתי המשקיע היחידי, אין משקיעים, זה גם עוד יתרון עצום על חברות אחרות. כי המשקיע רוצה שתעשה ככה, לך תפגוש את סבתא שלי שם, תעסיק את ההוא. כשיש לך בוס, אז בעצם לא היה לנו בוס, הבוס היינו אנחנו, סוג של אני. אז זה עוד יתרון במשקיעים, והיה לנו יתרון ענק במוצר גם. הם היו כבר מוצר של כמה שנים, אנחנו כבר באנו עם מוצר הרבה יותר חדשני, הרבה יותר נקי, הרבה יותר יפה. עוד יתרון. וואו. אז הם עם שיווק של 200 איש, אנחנו עם שיווק של בן אדם אחד, אבל שמבוסס נתונים ומערכת סוג של AI שלומדת. תיארתי לך פה סתם 4-5 יתרונות שאני חושב שזה אחרי זה. וזה מה שמייצר מערכת משוגעת שעושה כסף מופרע. לי, לשותפים שלי, שאנחנו כבר פחות שם, אבל היום למדינת ישראל. והשיטה הזאת של להיות מבוסס נתונים ולדהור קדימה כמו קטר, שאי אפשר לעצור אותך, כי יש לך כבר יתרון. כשאתה כבר עם יתרון של כסף, זה מייצר אילון מאסק. כי יש לו גם את היתרון המחשבתי, הוא חיים שלמים היה אנליטי וניהל, ויש לו גם יתרון של אלפי עובדים. זה מייצר את היתרון, והיום אתה רואה את היתרון הזה. וואו. ואני חושב שאת היתרון הזה אפשר לקחת גם פה לישראל, לעשות לנו חיים מדהימים פה, משוגעים לגמרי. כשאתה מבין בעצם לאיפה אתה רוצה ללכת. בפלוס 500 זה היה להביא עוד לקוחות. זהו. וספרנו הכל, לא היה משהו שלא ספיר. כאילו, הכל היה מדויק. כל החבר'ה תמיד קיבלו אימייל יומי, עשיתם $5,000, 20 שחקנים. אני זוכר איזשהו יום, אני חושב שזה היה כבר כמה שנים אחרי זה, זה היה איזה יום שעשינו $24 מיליון ביום, רווח. זה היה ביטקוין נפל או משהו, ואני מסתכל באימייל, $24 מיליון. ביום אחד? ביום, אני אומר ניצחתי. כי זה הכל נתונים. רגע, אתה יכול להסביר לי מה זה הנתון הזה? כל יום אנחנו בחברה בפלוס 500, גם כל החברות שעשיתי גם לפני זה, מקבלים מייל, כמה החברה עשתה, כמה לקוחות היא הביאה. ללקוחות עצמם, כן. כמה כסף הם עשו. כמה הם עשו וכמה החברה הרוויחה. אנחנו כפלוס 500. אז זה היום אחד שהסתכלתי ואני ראיתי $24 מיליון רווח. שאתם הרווחתם כחברה? כן, אתמול, זה היה ליום אחד, כן. וואו. כן. תשמע, החברה ב-2020 עשתה $500 מיליון. עכשיו, זה $1.6 מיליון ביום גם בשבתות. כן. כשאתה בונה מערכת, וזה כל מערכת, ואם מישהו שומע אותנו, אני אומר לו, זה כשאתה בונה מערכת, כשאתה עובד יעיל בהכל, ואתה מחפש את היתרון שלך על אחרים, ואתה מוצא אותו בהרבה תחומים, אתה בונה מפלצות. אז מה הדבר להשקיע בו לדעתך ב-2026? אם היום הייתי מתחיל מחדש, אני הייתי מסתכל כמובן על
כנראה סוג של מסחר במניות, עם השיטות החדשות שיש היום, עם AI ונתונים, ולהנגיש את זה, ולפרק את כל הבתי ההשקעות המגעילים האלה, שצריך לשבור להם את העצמות ולנצח אותם. כי אני חושב שהם עתיקים ומדברים שטויות. מה אתה אומר? כן, אז זה תחום שהיה מאוד מעניין אותי. היום אני לא הולך לעשות את זה, כי אני לא צריך. אני עושה דברים, לא, אני לא אכנס לדברים אחרים. אבל לכל בן אדם... אני חושב שאתה מסתכל ואתה אומר, איפה החבר'ה עם הכסף, שם אני הולך, זה עובד. זה עובד, אבל זה יעבוד לך אם תבנה אבל את התשתית הפנימית שלך קודם. זה אומר תשתית שאתה צריך להיות בריא, אתה צריך להיות אנליטי, לדעתי, אתה צריך לדעת יחסי אנוש, כי יחסי אנוש זה, אני חושב שזה הדבר הכי חשוב, זה הדבק, כי בסוף היינו, אתה יודע, הקמנו את זה 6 הומו ספיאנס, שפשוט משתפים פעולה מדהים. ואתה צריך יחסי אנוש כדי לשתף פעולה. וגם פה בארץ אנחנו סוג שצריכים לשתף פעולה כדי להצליח. בהצלחה עם זה. כן, כן, אבל כן. זה המון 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 דברים שצריכים להתחבר לאיזה משהו יפהפה. וכשאתה רואה את המשהו, שאתה מדמיין את המשהו יפהפה הזה יום-יום, לי אישית זה גורם אושר, מדהים. ממש מבין. ואם אני עכשיו אבל אדם שבאמת מחפש, יש לי 1,000 שקלים עכשיו, מה הדבר שאתה חושב שכדאי לי לעשות? לקנות עם זה ספרים. תקנה עם 1,000 שקלים האלה, הרבה ספרים. ידע זה הכל. כן, ואני חושב שאני אתן משהו שאני לא יודע כמה זה פופולרי להגיד, אבל ספרים עיוניים. כן, ברור. והסיבה היא מאוד פשוטה, כי בסוף אתה יודע, בסוף מגיע לאיזה, יש איזו סיבה. כשאתה משקיע את הזמן שלך בלקרוא ספר עיוני, שמישהו חזק, ותבדוק שהוא חזק, כמו שאתה לוקח עובד, שאתה בודק שהוא חזק, תבדוק שמי שכתב את הספר הוא חזק. פרופסור, עשה דברים גדולים בחיים שלו, ניצח מלחמות, אני לא יודע מה. כשאתה קורא סיפור, ואין לי שום דבר נגד זה, שסופרת המציאה, או סופר המציא סיפור עלילה של מישהי שהולכת בשדות וקראת את הסמלה ויש שם גמדים, זה לא משקף לך את המציאות. בבני אדם אנחנו לומדים מלהסתכל. וכשאתה מסתכל או שומע את המציאות, אתה לומד את המציאות. זה בהכרח ספר, או שכל דבר בעצם בסגנון הזה? סרטים על אנשים, ביוגרפיות, להקשיב בפודקאסט לאלון גונן? אני הייתי אומר בהכרח ספר. בהכרח ספר? אני חושב שזה בהכרח ספר. קח את 1,000 שקלים, קנה ספרים עיוניים, ותסיים אותם. מה אתה אומר? ומשם אתה תוכל להשיג הסקות מדליקות. אני קורא עכשיו ספר של גיא חזות. אתה מכיר את גיא חזות? הוא טעל בצבא, והוא כותב ספר צבא הייטק וצבא הפרשים. הוא מתאר את צבא ישראל, את הצבא שלנו, כצבא שיש בו, חלק הקטן של הצבא זה הייטק, חיל האוויר וכו', והיחידות הטכנולוגיות ומודיעין, ויש את כל השאר, שזה מתאר את ישראל סוג של. ברור. יש את ישראל, אתה יודע, ישראל הרגילה ואת ישראל ההייטק, והם אוהבים לעשות, אנחנו כבני אדם מאוד אוהבים למסגר כקבוצות. בספר הזה הוא אמר משהו ממש חזק, הוא אומר, אני חושב שגם בצבא הסדיר, הרגיל, צריך לגרום למפקדים להיות אנשים קוראים. קורא הבדל, כמה זה עושה הבדל בן אדם, והוא היה שנים בצבא, בלבנון, אגב, הוא אדם מדהים, חכם. והוא הבין את הכוח של ספרים להיות בכלל לוחם. וואו. קח את 1,000 שקל, ספרים. אתה בעצם מתעסק הרבה, אני רואה עכשיו במחשבות שלך, לפחות בתקופה האחרונה, אולי בהקשרים צבאיים, הקשרים מדיניים אולי. זה בסוף, כשאתה לוקח מודלים מחשבתיים, סתם, זה מודל מחשבתי מתחום הצבא, הוא אמר ספרים, זה עושה אותך מצביא יותר טוב. אתה לוקח את המודל המחשבתי הזה, שאתה שם אותו לפיזיקה או לרופא, רופא שקורא ספרים הוא בהכרח רופא יותר טוב, אתה מבין שזה השאלת מודלים והחלפת עולמות, זה סיפור חיי. אז המודלים הם לא רק מספרים, המודלים הקשים יותר שאנשים לא מגיעים אליהם, זה מהמציאות. התחלנו לעבוד בחברה, במדינה, קיבלנו התראה מהמדינה, אסור לכם לעבוד שם, רגע, זה איזשהו מודל עסקי, איך אני מתמודד עם זה? זאת אומרת, כשאתה בעצם בוחן בן אדם, יש לו מלא מלא מודלים מחשבתיים בראש, שהוא בעצם מקבל תשובה מאוד מהירה על הנושא, בלי לנסות לפענח. כשאני אומר לך, רוץ בגשם ותהיה רטוב, יש לך מודל בראש שאומר, אתה תהיה חולה. אתה לא יודע, אתה לא חושב על זה. כי בראש שלנו יש סוג של קש כזה, כמו שאני מחשב, שבעצם
הוא עונה לך, נותן לך תשובות מהירות, כי אין לך יותר מדי זמן. זה אריה, אני צריך לברוח. והמודלים האלה, כשאתה לוקח אותם מכל מיני עולמות, ואתה יודע מתי לשלוף מודל ולשים אותו במקום, רגע, זה בכלל פסיכולוגית אמרה, איך זה בכלל קשור בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, הקיצורי דרך האלה, זה בונה עולמות ונותן לך יתרון עצום כשאתה משאיל. בוא'נה, זה דברים ממש ממש חכמים שאני... אתה מבין מה אני מתכוון? לגמרי, לא, אני אינטואיטיבית, קורא המון ספרים כבר הרבה זמן, אבל אתה מסביר עוד יותר לעומק את הסיבה שהיא... כשלא הסכמת שאני ואחותי נזיז פה את השולחן, המודל שלי בראש לא אמר הוא אידיוט. אז מה הוא אמר? וואו, הוא סוג של פרפקציוניסט. הוא אוהב שהכל במקום, וזה מסודר לו בראש. אני מבין את זה. בא לי להסביר לך עוד יותר לעומק. אתה מבין, אבל זה שאבתי ממודל מחשבתי פסיכולוגי, ולא מהרצון הבסיסי להגיד, הוא מעצבן. כן. לא לקחתי את זה כעצמי. יש פה יתרון שמשחק תפקיד בתוך הפודקאסט הזה, שהוא הידע שאני צובר, שהוא באמת כל מיני ניואנסים קטנים, שאני עובד עליהם מאוד מאוד קשה, והרבה פעמים כשאנשים מגיעים עם... הרבה פעמים זה קורה, הרבה פעמים מגיעים אליי אנשים לפודקאסט, ויש 45 דקות ראשונות אני נותן להם להוציא איזה משהו שהם תכננו להביא, וכאילו רק תוציא סבבה, אבל זה לא בהכרח, יש פה בן אדם שטוב במה שהוא עושה, אז כאילו, תנו לו לעבוד. אבל יש לך אינטרס על שהתאורה תעבוד וההקלטה תעבוד, וכשאתה עושה הכל לבד, אני רואה את זה כיתרון. זאת אומרת, זה, אם הייתי רוצה לעשות משהו בסגנון, הייתי אומר, אני רוצה לעבוד איתך, כי אתה לומד את הכל, ואתה לא מפחד לנסות, ואתה גם לא מפחד לבוא ולהגיד למישהו שבא לדבר פה, אל תזיז את השולחן. מעריך מאוד שאתה אומר, ואני מסכים. אבל מעריך, באמת, תודה. טוב, יש כמה דברים שאני עוד רוצה שניגע בהם. גם אני רוצה שעוד נגיע יותר לעומק להבין את... אני לא לגמרי מבין, אם זה בסדר להגיד, שאת ההמלצה שלך... אגב, להגיד אני לא מבין, כן. זה כל כך חשוב. זה מביא לך יתרון עצום. הדבר המסוכן זה להגיד אני מבין על משהו שאתה לא מבין. אפרופו הפודקאסטים האחרים שעשית. כן, כן, וגם. אז אני לא הבנתי לגמרי את המסר שלך בנוגע גם הלוואות בכללי, אבל ספציפית בנוגע לדירה, ואתה יודע, אני גדלתי לתוך מציאות שזה החלום הגדול ביותר, כולנו מדברים על זה, אני צריך לגדול, לעבוד טוב, לחסוך ולקנות דירה. זה חלומו של כביכול כל ישראלי הכי פשוט. אני אשמח להבין יותר לעומק את מה שאתה חושב על זה, אבל... נגעת פה... על לקנות דירה? כן. מה שאני חושב על זה משהו מאוד פשוט. בחלום, בראש שלך, כדי לעשות משהו, אנחנו צריכים לדמיין אותו כחלום. אז אם אתה חולם על דירה, אתה תגיע לרבע דירה. תחלום 100 דירות, יהיה לך קל להגיע לדירה. וזה היה לך מחשבתי, כל הזמן לחשוב בגדול. וכשאתה חושב בגדול, אני הולך לטפס על האברסט, כי אני רוצה לטפס 100 מטר, את ה-100 מטר בטוח אתה תטפס. אז אם אתה רוצה לקנות דירה, תחלום 100 דירות. אז את המסר הזה אני ממש שומע ממך לאורך השיחה. אני ברמה מדויקת יותר על האם זה הדבר הנכון להשקיע בו. אני לא יכול לעשות הכל. אני יכול להקים עסק, אני יכול להשקיע במניות, אני יכול להשקיע בככה וככה, ואני יכול להיכנס לנדל"ן. רוב האנשים זה מה שהם עושים. הנטייה הטבעית היא דווקא ללכת לשם במקום דברים אחרים, כי זמננו הרי מוגבל ומשאבינו מוגבלים גם כן. שנדל"ן, מי שמתמחה בנדל"ן, אנשים עשו מזה קריירה. אלפי ישראלים מתעסקים בנדל"ן. אתה רואה את דוד עזריאלי שעשה דברים גדולים, זיכרונו לברכה. אתה רואה הרבה אנשים שעשו הרבה כסף בנדל"ן, ברור שבנדל"ן יש כסף גדול ואפשר לעשות שם דברים גדולים. אני אומר את זה, אבל אני אישית לא התחברתי לנדל"ן, כי זה לוקח הרבה שנים לעשות, ואני לא ראיתי איזה יתרון לי יש על הנדל"ניסטים. ואני תמיד חיפשתי את היתרון. אני לא רואה את היתרון האקדמי שלי על הנדל"ניסטים, למרות שאני חושב שדוד עזריאלי היה ארכיטקט. כן. הוא היה ארכיטקט, אם אני לא טועה. אבל... זאת אומרת, היה לו יתרון בתחום. אני לא מצאתי את היתרון שלי, וגם אני ראיתי את זה כשצריך הון גדול כדי להתעסק שם. אבל אני רק מקד את העניין, כי אני לאו דווקא מדבר על אנשים שרוצים להקים עזריאלי הבא. אתה מדבר על השקעה באופן כללי. אני מדבר על באופן אישי, ברמה הפרטית. אנשים רוצים שיהיה להם דירה, זה כאילו... אז הייתי מסתכל סטטיסטית, ואני אומר, אם אני שם 1,000 שקל בבורסה במשך 30 שנה, אני חושב שזה 6-7% בשנה, ואם אני שם 1,000 שקל על נדל"ן, אם אני לא טועה, זה 4-5%, תבדוק אותי, זה לא המספרים המדויקים. סטטיסטית מרגיש לי שבבורסה יותר נכון לשים את הכסף ולא לגעת פה מבחינת המספרים. אז אני לא רוצה להגיד לצעירים,
אני מדבר עם הידיים, אז זה זז. זה בסדר גמור. אני לא רוצה להגיד למישהו משהו שמתאים לו. אני רוצה להגיד מה לי. אני אישית הייתי הולך על משהו שהוא הרבה יותר קל, זה לשים כסף בבורסה במשך שנים, בלי לגעת בו, מאשר ללכלך את הידיים בנדלן. אני. אז אני חושב שנתתי לך תשובה. לגמרי. שזה פשוט להיות, לעשות מהלכים סטטיסטיים גם בהשקעות. עכשיו, לפעמים זה קשה לא לגעת, ויש אנשים שלא מסוגלים, תשקיעו בדירה. לגמרי. AI. א', כמה אתה מושקע כרגע בתחום, וכמה אתה חושב ששווה להיכנס לשם, לאן אתה רואה את המגמה הזאת הולכת, והאם אנשים עומדים לאבד עבודות, כל הדברים האלה, מה אתה חושב? בעצם, כשאתה מסתכל אחורה, אתה צריך לראות אחורה מה עשו טכנולוגיות קודמות ל-AI, ומה ה-AI תעשה, ואני חושב שזה לא יהיה הרבה יותר שונה. והמהפכות הגדולות זה היה המחשב האישי, ואז היה האינטרנט, כן. ואז היה ניידים, ובאיזשהו שלב זה היה ניידים, אתה יודע, סמארטפון יותר משוכללים, והיום נכנס AI. אז AI זה טכנולוגיה שהיא פה, והיא תישאר, והיא לא תלך לשום מקום. ובדיוק מה שהמחשבים עשו. המחשבים גרמו לכל בעל מקצוע להיות הרבה יותר טוב במה שהוא עשה. אז רופא עם מחשב היה רופא הרבה יותר טוב, אז רופא שעובד עם AI ומחשב יהיה פשוט רופא יותר טוב. אם אפשר, ברשותך, הנביאי זעם הגדולים ביותר בתחום, משווים את זה לא למהפכות מהסוג שאתה תיארת, אלא למהפכות היותר גדולות. זאת אומרת, תן לי מהפכה אחת שתומכת בדעה שלהם. החשמל, או המהפכה התעשייתית. אבל המהפכת החשמל גרמה רק להרבה יותר מקצועות. לא, חד משמעית, אבל כן הם מתארים עולם שמשתנה. דומסדיי כזה או מה? לאו דווקא, לא, זה אני עשיתי פחים. מה הטענה שלהם? אז אני אסביר לך. יש את עניין הדומסדיי שאותי מאוד מפחיד, שזה, לא, ביום מן הימים, אתה יודע, מה קורה כשאנחנו מגיעים למצב שבו מי ששולט על האם להפציץ פצצה כזאת או אחרת במקום מסוים, זה AI, אתה יודע, החלקים האלה באנושות פחות רלוונטיים, אתה יודע, תפעולית מאלה, אז לקבל החלטה מחשבית, זה נראה לי פה מפחיד, שלא נדבר גם, אתה יודע, רמזורים ודברים שאפשר להשתלט עליהם אחרי שנותנים את המושכות ל-AI, אבל אני דווקא מדבר על אובדן גדול של המודל הקיים בשוק, לצורך משהו חדש שעומד להיכנס. בשונה ממחשב, שכן עשה את זה ואינטרנט וכו', משהו כמו באמת מהפכה תעשייתית, או מהפכת באמת החשמל, דברים פשוט באמת שממש שינו את התמונה מן הקצה לקצה. שים לב שמהפכת, מה שאתה מתאר, נגיד מהפכת החשמל, זה לא היה בשנה וזה לא היה בשנתיים, זה היה עשרות שנים של המהפכה. אני חושב שגם ה-AI, שהוא מאוד מזכיר את החשמל ומאוד מזכיר את האינטרנט, זה ישנה את כל התפיסת עולם ואיך שהתעשייה עובדת, אבל זה תהליך של שנים, והצטרכו פשוט הרבה יותר עובדים, וזה ייתר חלק מהעובדים, אבל יגרום לעובדים חדשים להיות. כן. היום מעידים אנשים שמנסים להיכנס למשרות בהייטק, שכבר יותר קשה לקבל מקצוע. יותר קשה להיכנס אם, אתה יודע, עשיתי קורס באיזה משהו, אחד מהגדולים, אני רוצה להיכנס להייטק, הוא כבר נותן לי הרבה פחות מלפני 2-3. ברור, ואני חושב שזה גורם להרבה אנשים להיות בהייטק עם AI, מההיכרות שלי עם הנושא היום מפתחים, זה כבר 20-30-40% מהקוד שלהם AI כותב. כן. אבל זה לא מחליף מפתח, ויכול שזה יחליף מפתח, אבל יהיו כל כך הרבה מקצועות חדשים בגלל זה, בגלל שאני רואה את העולם כעולם סטטיסטי, ואני מסתכל על העבר ועל המהפכות של העבר, אני רואה את מה המהפכות של העבר עשו. המהפכות של העבר, כשאתה מסתכל עליהם בצורה קרה, הם קידמו אנשים ריאליים ואנליטיים. מהפכת החשמל, המחשבים, המובייל, מה שהיא עשתה, זה מחברה שהייתה יותר מבוססת על קולם, ולפעמים עבודת כפיים, ולפעמים קרבה לשלטון. או פעם זה היה אפילו לפני כמה עשרות שנים, זה היה אדמות. כן. למי שיש הרבה אדמות, הוא שולט על הסוכר ועל הטירס. היום זה מי ששולט בידע ומי ששולט בחוכמה ובאנשים החכמים. ואני חושב שזה רק יחזק את זה עוד יותר. מעניין. בסוף AI זה אנשים בנו את זה מ-1 ו-0 ופיתחו את זה. וברור שיצטרכו אנשים שיודעים גם את התשתית של הדברים, ואת הפיזיקה של הדברים, ומאבדים, אתה צריך מאבדים יותר חדשים. אז זה לגמרי, אני חושב שזה יחזק עוד יותר את התפיסה הריאלית של אנשים, שמי שריאלי יהיה לו יתרון, ובלי קשר מה הוא רוצה לעשות עם AI. כן. ואני כן חושב שזה יעשה מהפכה בהכל. אני חושב שבמוזיקה זה יעשה מהפכה. יש עכשיו את סונו. ברור, כן, זה מטורף.
והיה לי ויכוח לא מזמן, אגב, עם אלעד מפלוס 500, הוא אומר שזה, אנשים תמיד ירצו לשמוע מוזיקה אנושית. ואני אמרתי לו, לא נכון. אני כבר היום מייצר לעצמי שירים בסונו, והרבה פעמים אני בדרך מעדיף לשמוע שירים שסונו יצר לי. אז אני חושב שהמוזיקה לגמרי. הולכת להיות משונה לגמרי. אתה מקבל, אגב, לחן מדהים ב10 שניות מסונו. אז לגבי מוזיקאים, בוא נתמקד שם, אני חושב שמוזיקאי היום שעובד עם AI, הוא מוזיקאי הרבה הרבה יותר חזק ממוזיקאי שלא עובד עם AI. ברור. וזה לא רק יהיה במוזיקה, זה יהיה גם במי שעושה קמח, ובמי שעושה בריאות, ולא משנה מה הוא עושה, זה לאמץ את הטכנולוגיה הזאת. אז כמה דברים ברשותך. אחד, באמת עניין המוזיקה זה דוגמה ספציפית מאוד לכל בעל מלאכה אולי אפילו, אבל אני עכשיו חווה משהו ספציפי עם עולם הפודקאסטים, שא', אנחנו רחוקים שני עדכוני תוכנה שפשוט שמים אותי ואותך ויש פודקאסט שלם, אז אני לא יודע מה עומד לקרות לתחום הזה, אבל גם התחילה התופעה שאני חווה באופן אישי, שאני הרי בן אדם שאנשים מקשיבים לו בתחומים מסוימים, וזה לקחו אותי עכשיו כל מיני מודלים AI, אנשים עושים מזה ממש פרסומות שלמות שמוכרים מוצרים שאני מדבר, וזה אני לא יודע אפילו איך להשתלט על זה, זה קצת מפחיד. זה משהו אחד, אבל אפרופו, אמרת הרי הרבה לאורך השיחה על פתיחות מחשבתית לשינויים ולכל זה. אני עכשיו עשיתי איזשהו מהלך, דיברנו על זה במילה לפני, מהלך עסקי די גדול עבורי, שאתה הרי, מה שאתה עשית עם פלוס 500 שהוא גדול פי כמה וכמה, אבל אתה עשית בעצם עם הצוות הגדול הזה שאתה עשית, אני עשיתי את רוב המהלך הזה עם אייג'נטים ו-AI. שעשו עבורי ממש כצוות שבניתי, שפשוט עשה בשבילי דברים מטורפים בתחום. אני לא יכול לחשוף פה את המילה, אבל אני אגיד לך אחרי זה, אבל פשוט לגמרי אפשר להקים היום צוותים שעושים בשבילך דברים מטורפים, שהם כולם בינה מלאכותית. יש שם המון טעויות, יש שם המון מעקב שצריך לוודא שאתה עושה. אבל מה שמתכנת, אם היה עכשיו בחברה מסוימת 30 מתכנתים בצוות מסוים, אני מניח שעם מודל כזה או אחר שאני כבר יודע שקיים עבורי, אפשר לעשות את אותו צוות ב3 מתכנתים או 4, אתה מבין? לגמרי. זה מייעל את העבודה בטירוף. אז לאנשים שנשענים רק על עבודה שהם מקבלים מבעל חברה, הוא פחות אולי יהיה צריך אותם, כי יש כפתור שעושה את כל מה שהם יודעים לעשות. אז הוא יחליף מקצוע. הוא יחליף מקצוע והוא יהיה בתשתית AI, או שהוא יתמוך בדברים ש-AI לא יוכל לגשת אליהם. אני גם חושב ש-AI תיצור הרבה בעיות, שיצטרכו חברות שיטפלו בבעיות ש-AI יוצרת, אם זה בעיות נפשיות או עוד כל מיני. יש מצב גם, אתה יודע, ש-AI יחליף בני או בנות זוג, כי זה יכול... זה כבר קורה. עכשיו, זה יכול להיות גם הזדמנות עסקית. כן. זה יכול להיות גם הזדמנות עסקית, שמישהו, כל מיני חברות שמישהו, זה מדמה מישהו שנפטר. אז, עכשיו, אני חושב שזה, אני רואה את זה בצד אופטימי. אני תמיד מסתכל על דברים בצד אופטימי, אני אומר, אפשר לעשות פה דברים מדהימים. לגמרי. דוגמה, היום בבוקר השארתי חתול בבית, שמעתי עם כמה ימים אני משאיר אותו לבד בבית, אין איזה רובוט שבא ונותן לו לאכול, סתם, הזדמנות, זה חברה בפני עצמה. ושאתה לוקח את הטרנדים, שאלת אותי במה להשקיע, אתה לוקח את הטרנדים האלה שאנשים לא מתחתנים, אנשים רוצים הרבה כסף, אנשים נשארים הרבה לבד, ואז אתה מקבל, אנשים רוצים הרבה חיות מחמד, זה אומר שיש שוק משוגע של חיות מחמד, אבל הם לבד. זה אומר שהרבה פעמים צריכים גם רובוט שיכיל להם את החיית מחמד. עכשיו, אני אישית לא הייתי עושה את זה לפני שהייתי רואה חברה אחרת שעושה את זה ומרוויחה הרבה כסף מזה. לגמרי חכם. אבל זה אז אני רואה את ה-AI לא כדומסדיי ולא כמשהו רע. הזדמנות. שזה משהו מדהים, שכן צריך לעכל את זה, לאכול את זה, אבל מאוד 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 חשוב. אם הייתי עכשיו סטודנט, הייתי רוצה ללמוד איך לבנות את התשתית של ה-AI. זאת אומרת, ממה בנויה התשתית של ה-AI, המודל המתמטי שהם בנו, אני חושב שזה מבוסס על נוירונים. הייתי מאוד רוצה לפתח את התשתית כדי להבין איך שזה עובד. כי כשאתה מבין איך שהדברים עובדים בפנוכו שלהם, אתה מקבל יתרון. יתרון, שזה בעצם... וזה מה שהייתי מחפש, הייתי מחפש את היתרון. אני תמיד, כמו סלמון שחותר שם בעגה, אני הולך ליתרון, בלי להסתכל, תיזהר, AI יחליף אותנו, AI יחליף אנשים שאפשר להחליף אותם. לגמרי. טוב, העניין הזה של היתרון, אני רושם לעצמי ומקיף לגמרי, זה חתיכת משהו חשוב לי להתמקד בו, ממש מעריך את זה. אבל סתם שידה משהו קטן, בטח. זה יתרון מאוד גדול לעשות דברים עם מישהו. אני כן הייתי מחפש איזה co-founder או מישהו שילך איתי, שיביא לך זווית ראייה אחרת. חד משמעית. 5 חבר'ה בפלוס 500 שהתחלתי איתם, לא הייתי מצא כלום בלעדיהם.
זהו, הם מעניין כל אם הזמן זה לא תיקנו יהיה אותי, אפשר כל להחליט. הזמן אמרו לי, זה לא נכון, והם הרבה פעמים צדקו. היה לנו ניסוי A-B טסטינג, שאני רציתי להוריד מינוף, ואני כל הזמן הורדתי מינוף, והתוצאות הלכו, ועשיתי את זה בלי לחשוב. עומר אמר, בוא נעשה רגע ניסוי, ניתן לחצי מהאנשים מינוף נמוך, חצי מינוף גבוה. וראינו שהמינוף הגבוה הביא פשוט הרבה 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 יותר תוצאות. המניה של החברה עלתה אז לפני כמה, היא עלתה פי 2, פי 3, זאת אומרת, זה היה שווה אז $400-500 מיליון בגלל ניסוי שעומר אמר לי, אתה עושה טעות, אלון. ואחד מהדברים הגדולים היה שהם, בעבודה איתי אין חשש מלבוא ולהגיד את מה שהוא חושב. אז חזרה אליך, אני חושב ש-co-founder היה, זה מדהים לקבל, כמו אל תזיז את השולחן, כן תזיז את השולחן. חד משמעית. אני למוד חוויה שלילית בהקשר הזה, אז אני אחרי, אבל... גדול. לא, הייתי עם האחים שלי, כל המאזינים יודעים, הם חלק גדול מכל הרוב שעשיתי, ויש בזה הרבה בעיות גם, אבל לגמרי, אני לקחתי לגמרי. אנחנו מתקרבים פה לסיום, אבל יש עוד כמה דברים ברשותך שאני עוד אשמח לגעת בהם, לפני שנסיים. אז קודם כל, פשוט שאלה כללית שאני מניח שמעניינת חלק מהמאזינים שמתעניינים בתחום, ואתה הרי גדול בתחום. מה בנוגע לביטקוין וכל הסייבר, קריפטומני וכל הדברים האלה? קריפטו קרנסי. א', האם אתה נמצא שם בכלל, וב', מה אתה חושב על התחום? תשמע, אני לא יועץ השקעות, ואני לא חושב שאני כזה גדול בתחום, אבל אני כן עם ראש פתוח לדברים. מה זאת אומרת? זה מפתיע אותי שאתה אומר. אני לא איזה סוחר גדול בביטקוין, אני פשוט בפלוס 500 נתתי לאנשים לסחור על זה אצלנו, ועשינו שם כסף גדול מאנשים שהם סחרו על זה אצלנו, ואני לא עשיתי כסף מי לסחור על זה. ברור. מה שלא עשיתי, לא הרווחתי $10 מיליון, מה שרציתי לעשות. הביטקוין היה $120 לא מזמן. רציתי לעשות שם שורט משוגע על הביטקוין, ולא עשיתי. כי אני לא רוצה יותר מדי להיאמר, וזה הרגיש לי טיפה אימור. לי אישית ברור שזה פירמידה שהולכת להתרסק. מה אתה אומר? זה ברור לי לגמרי. באיזה אופן? אני מוכן להאמר על זה גם הרבה כסף. די, כן. באיזה אופן? תסביר לי בבקשה. הביטקוין, אין לו ערך כלכלי. הערך שלו נובע רק מזה שאנשים רוצים לקנות אותו, והוא משמש פושעים ורמאים וסוחרי אדם וסוחרי סמים ומחבלים. האם אי אפשר להגיד את אותו דבר על שטרות? גם, אבל הביטקוין הרבה יותר נוח. אם אני איראני, שאני צריך לשלם לישראלי כסף על זה שהוא מצלם בסיס צבאי בנגב, אתה מעביר לו ביטקוין. אני לא נותן לו, לא? כאילו. אתה אומר עצם זה שהוא נמצא מתחת לרדאר. כשאתה רוצה לקנות סמים, אתה לא תעביר, אתה משלם לו בביטקוין. חד משמעית, ביטקוין, אני חושב שהוא איום גדול על החברה האזרחית, ואני כאיש משפחה מאוד חרד ממה שהביטקוין יכול לעשות. וואו. אני חושב שיש מטבעות אחרים שהם הרבה הרבה יותר מעניינים. כך ביטקוין שהוא לא אנונימי, זה מגדיל אני חושב את השווי שלו פי 1000. עצם זה שביטקוין אנונימי, זה גורם לו להיות הרבה יותר הרבה יותר מסוכן. אני בעד כן מטבע שיהיה כמו ביטקוין, אבל שאני אדע שאתה מאחוריו נניח. שיהיה רשום מי עשה את העסקה. דניאל העביר 100 יורו לאלון. האנונימיות עם הדבר היא נוראית האנונימיות. כן, היא עוזרת לחלק מהאנשים, וכולם מפחדים מהאנונימיות ופה, אבל שם, אבל בעולם שאנחנו חיים בו, אנחנו לא רוצים אנונימיות. כי האנונימיות הזאת גורמת, רואים את זה אגב ברשתות, כשאתה אנונימי יש קללות, כשאתה לא אנונימי הקללות יורדות פי 1000. ואני חושב שמטבעות אנונימיות הן סכנת נפשות. כן, יש להם יתרונות. יש להם יתרונות, אני לא אומר שלא, אבל החסרונות שלהם הרבה יותר יודעים, הייתי אומר אותו דבר, רק לא אנונימי. אתה רוצה להעביר 1,000,000 יורו למישהו תעביר, אבל אני רוצה לראות את השמות שלכם. דניאל העביר למוחמד. למה? אם אתה לא מפחד להיות, זאת אומרת, כשאתה מפחד ואתה אומר, אני לא רוצה להתפרסם, יש בזה הרבה פעמים. אני חושב שיש בזה, לרוב, יש בזה בעיה. קשה מאוד. ואני אומר, אני חושב שהסטייבל קוינס, אני חושב שזה העתיד של הכסף בעולם. מה זאת אומרת? הסטייבל קוינס, אני חושב שיש להם יתרון כלכלי עצום. כי הסטייבל קוינס, מטבע שצמוד למטבע, אתה מעביר אותו בלי כסף כמעט. אתה חוסך את העמלות בנקים, כרטיסי אשראי. אני חושב שהסטייבל קוינס, חברות כרטיסי אשראי והבנקים צריכים לרעוד מהסטייבל קוינס. וואו. אז זה לגבי הסטייבל קוינס, זה לגבי הביטקוין, אבל זה, אגב, זה דעה אישית שלי שמבוסס נתונים. כן. אתה יודע, ואני תמיד יעדיף ביטחון על פני פרטיות. כי אני אומר, אם מישהו לא רוצה לתת את הפרטיות שלו, אין בעיה, אבל
הרבה פעמים הוא מסתיר את זה ממשהו. זה גם משהו שאתה, באופן שבו אתה מחליט עם מי אתה עובד ועם מי אתה לא, זה משהו שהוא כזה הרג ובל יעבור, עניין הפרטיות? לא, זה לא שאני לא מתקין לעובדים מצלמות בבתים. לא, אבל חשבתי שאתה מדבר גם על פתיחות כלכלית. אם מישהו יבוא לרעיון עבודה נניח, ואני אשאל אותו, אתה נשוי? והוא יגיד לי, אני לא נכנס לעניינים האלה, זה ישר אני אגיד, אני לא אוהב את זה. הבנתי. זה כאילו ישר נורה אדומה. כמו עם השולחן. זה היה נורה אדומה, אגב, זה היה נורה אדומה. כנ"ל, דרך אגב. אבל אתה צריך, יש את הקטע שאתה מבין, רגע, זה נורה אדומה. סתם, או שבאמת זה מראה איזושהי גאונות שם שמסתתר. לפעמים, אם זה סתם נורה אדומה, תמיד טירוף אז. כן. אבל... מעניין מה יהיו המסקנות בסוף. אוקיי, אז עוד, ברשותך, עוד אחד מהדברים, ואז אנחנו נגיע גם באמת לסיום. לא, רגע, רק החזרת לי. כנ"ל לגמרי. לא, כשאנשים... מעולה. אחת האמירות שאני הכי... שמישהו בא ורוצה להיות בכיסא שלי, זה אומר לי דברים, אבל אני, בסדר, נשאיר את זה לפעם אחרת. גדול. אז העניין של בעצם אתה מאוד אופטימי כלפי העתיד, בגדול, באופן שאיך שאתה בוחר להסתכל, נשמע לי שיש לך גישה כזאת לדברים. האם אתה חושב שאנשים שבעצם רוצים להשקיע, רוצים להיכנס פשוט להרוויח יותר כסף, והם נמצאים דווקא במקום שלילי, האם אתה חושב שלאמץ גישה כזאת זה משהו שיעזור להם, או שבעצם כן להיות במקום חסכוני, לחשוש מהעתיד, זה משהו שיכול לעזור כשאתה נמצא באמת במצבים פחות סימפטיים כלכלית? אני בעד להתנסות. הילדים שהם מתנסים, במסחר בבורסה, חברות, להשכיר בתים, הם מתנסים בהכל. אבל להם יש קרקע בטוחה ליפול עליה, מה שנקרא כלכלית. גם אני כשהייתי ילד, שכרתי בבית ספר ב1,000 שקל, אבל גם הם לא שוכרים במיליוני שקלים, גם מישהו, אתה יכול לסחור או לשפץ, נגיד אתה רוצה להתעסק בנדל"ן, ואתה רוצה לשפץ בית, אז אתה יכול לקנות דירה, לשפץ אותה, לבדוק מה יהיה. זאת אומרת, אני מאוד מאוד בעד ההתנסות, הצעד הראשון הזה שאתה מפחד לעשות, אני כן הייתי בעד לעשות אותו. כל עוד הוא לא מרסק אותך, ואתה יודע, הפחד הורג אותנו. אני חושב שהפחד מהפחד אתה צריך לפחד ממנו. לפחד מהפחד זה גרוע. אם יש פחד, תבין למה אתה מפחד, ותראה, יכול להיות שאני יכול לקנות דירה בסתם, 300,000 שקל בבאר שבע, אני לא יודע אם יש שם דירות כאלה, או ירוחם. 400,000 שקל, ויכול להיות שאני יכול לשפץ אותה ב70,000 שקל, ולמכור אותה או להשכיר, ואני יכול ללמוד משם משהו, ולבנות לי איזה מודל בראש, שאומר, רגע, דירות אני יכול לשפץ בלי בכלל להיות בדירה. אז אני כן חושב שההתנסות הזאת, בכל דבר בחיים, היא מאוד מאוד חשובה, ואני חושב שגם מאוד חשוב לתת לאחרים את היכולת להתנסות. השאלה אם זה על חשבון מחשבה זהירה וחסכונית. ברור שכן, אתה צריך לחשוב מה הדאונסייד שלי. מה אני הולך להפסיד מזה. ואם זה לא כזה נורא, אז ברור שלעשות את זה. אני חושב שרוב האנשים פשוט מפחדים מהפחד. ויש להם איזשהו מודל בראש של אסור לעשות את זה. מה זה אסור לעשות? למה אסור לעשות? מי אמר שאסור לעשות? שני דברים ברשותך, שזה אחד, בעצם יש את המשפט כסף אוהב מהירות. האם אתה חושב שהוא משחק פה תפקיד? כשאתה חושב על מה לעשות, האם לעשות את זה מהר, להתאבד על משהו מהר, זה החלטה חכמה בהקשר הזה. ובית, אתה בעצם מדבר על משהו של... משהו שאומרים הרבה האנשים החכמים ביותר שאני חושב שאני מקשיב להם בהקשר של כלכלי, שרוב האנשים חושבים שהרבה פעמים כסף נוצר, הון נוצר בעזרת יצירתיות וחוכמה ודברים כאלה, והרבה פעמים זה דווקא יותר אומץ, ללכת על מהלכים, עושה יותר כסף. אז מה אתה חושב על הדברים האלה? אני חושב שלא הייתי מחפש נוסחה. אנשים מאוד אוהבים נוסחאות, כי הם מחפשים כבר את הדרך הקלה. גם אני. אבל אין נוסחה להצלחה, אני חושב. יש כן דברים שיעלו את ההסתברות שלך להצליח. אני חושב שהדבר הכי חשוב בהצלחה זה תגדיר את ההצלחה לעצמך. הבנתי. ואני עדיין מגדיר לעצמי את ההצלחה. אז קודם כל תגדיר לעצמך את ההצלחה, ותעשה את המקסימום כדי למקסם את היכולת ההצלחה שלך בתחום שלך. ולפעמים זה אומר ללמוד, ולפעמים זה אומר ללמוד נגינה, שהיא גם משפרת את החשיבה, אגב, לא פחות. ולפעמים זה אומר לעשות ספורט, שזה ההרגשה שאני מרגיש, היא משפיעה על כל רגע ביום שלי. כי אם אתה שבור מבחינה בריאותית או נפשית, זה משפיע על הכל.
אז תעשה את המקסימום לשפר, וזה לא משנה מה החלום שלך בכלל. וחזרה פה לישראל, כשאני רואה את המדינה פה, ואני אומר, מה אפשר לבנות פה? איזה אנשים יש לנו פה? אז אני אומר, אין גבול למה אדם יכול לחלום. זאת אומרת, אין גבול למה שאנחנו יכולים להמציא ולשפר, ובגלל זה אני אופטימי, ואני גם אופטימי מאוד סיבה, שזה פשוט, אתה הרבה יותר שמח כשאתה אופטימי. כן, זה טוב לבריאות הנפשית. לגמרי. אז תהיה אופטימי. ברשותך, שאלה אחרונה. יכול להיות שכבר אמרת את התשובה על כמה פעמים פה בשיחה, אבל מה בעצם העצה הכי טובה שאתה קיבלת, שנתנה לך את היתרון אולי הכי גדול בקריירה שלך? הייתי אצל איש עסקים שמאוד הצליח ורצה להשקיע איתנו בחברות, ושמעתי איזו שיחה שלו בטלפון, שהוא אמר, תסתכל רק כמה עולה להביא יוזר, וכמה היוזר הזה שווה. והיה לו קזינו באינטרנט לבן אדם הזה, והמשפט הזה של, תראה כמה היוזר שווה, וכמה עולה לך להביא אותו, נחרט לי בראש, וזה הרבה משפטים ככה נחרטים לי בראש, כי אתה מקבל איזה פאנץ' קטן כזה. וכשנסעתי לפה היום, שמעתי אותך עם, איך קוראים לו? שטייגליץ? שהיה... שטייניץ. שטייניץ, סליחה. עם יובל שטייניץ. כן. ולא סתם בחרתי את מכל הפודקאסטים, מכל הפרקים שלך, הוא עניין אותי. גם ההצלחות שלו וגם מה שהוא למד. ואני קלטתי שמה שאתה בן אדם ששואל ונותן לשני לדבר יותר משכל אי פעם שמעתי מישהו ככה. וזה מה שנשאר לי ממך. אז, וגם בשיחה פה אני רואה את זה שאתה בן אדם שמקשיב ולומד. אז אני חושב כל הזמן להיות בהאזנה ולנסות לחרות לך את הדברים שאתה רוצה שיחרטו מאנשים. אז זה היה כמה יוזר שווה, כמה עולה לי להביא, ואיתך זה בן אדם פשוט שמקשיב. והייתה חסרה לי, אגב, שאלה קטנה שהיית צריך לשאול את יובל שטייניץ, שלא שאלת אותו. איזו? אתה חייב להתקשר אליו, תשאל אותו. הלייזרים האלה, כן. בקלות אפשר לשים על הטילים חומרים שיחזירו את הלייזר ויפזרו את הלייזר. וזה יכול להשבית את כל המערכות שרפאל בונה. זה הייתה חסרה לי השאלה הזאת. לא חשבתי על זה בכלל באותו זמן, מעניין אבל בהחלט. יש שם חורים היה חסר לי רק השאלה הזאת. חוץ מזה היה מדהים, הייתי מרותק. ממש מעריך, ובאמת אני אישית חושב שגם אני שמעתי את זה אצלך, להקשיב ולקחת מאנשים, להבין שאנשים יותר חכמים ממך, יש בזה פשוט הרבה הרבה ערך, זה הדרך היחידה אולי. אני לא יודע אם מגדיר את זה יותר חכמים, בתחומים מסוימים, בטוח. באופן כללי, אפשר לריב על זה. אמרת שלא רבים, אז לא רבים. לא רבים. טוב, ממש תודה, אלון. תודה לך, היה מדהים. היה ממש תענוג. תמשיך לעשות מה שאתה עושה. תודה, גם אתה. ושלא ימצאו חומר על הטיל שיפזר את הלייזר. אני מקווה שלא. יאללה.